תדליקו את המזגנים. תפתח את זה עליך. תודה רבה. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ראה שנת תשפ"ב. נקדיש את השיעור לעילוי נשמתו של מרן הגאון רבי שלום בן תופחה מלכה, חכם שלום הכהן, נשיא מועצת חכמי התורה, שהסתלק השבוע לבית עולמו. ולהבדיל בין חיים לחיים, לרפואת ברוריה בת מלכה ולרפואת אליז אסתר בת סימון ג'מול, לרפואה שלמה בתור שער חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת ראה, היא המקדימה תמיד את חודש אלול. פעמים שזה שבת מברכים חודש אלול, והשנה ראש חודש אלול בעצמו, למד באב, היום בו עלה משה רבינו לקבל את התורה, את הלוחות השניות, וחזר עם הבשורה הטובה של סלחתי כדבריך ביום הכיפורים. לפני שאני אפתח לעסוק בענייני פרשת השבוע, אני רוצה לקיים מצווה. אדם שזוכה, ברוך השם, לסייעתא דשמיא, צריך לתת הודעה מיוחדת לקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו אומרים לפני תפילה או ברכת הגומל, הודה השם בכל לבב, בסוד ישרים ועדה, יש פסוק בתהילים, יודו להשם חסדו, ולפלאותיו לבני אדם, וירוממוהו בקהל עם ובמושב זקנים יעללו. יש מצווה גדולה להודות ולשבח לקדוש ברוך הוא על זה שהוא מיטיב איתנו למעלה במתנת חינם. ברוך השם, השבוע יצא לאור כרך נוסף מסדרת נעימות יומרו על המועדים. ברוך השם, כרך נוסף שנקרא נעימות יומרו על ימים נוראים נמצא לפנינו. הספר הזה הוא רב הכמות והאיכות. יש בו הרבה הרבה דברים שעזרו לכל אחד ואחד מאיתנו לקיים את המצווה של להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. למרות שהימים הנוראים ככתבם וכלשונם נקראים בשם נוראים, זה השם שלהם, הימים הנוראים. הימים הנוראים מתחילים כבר בשבוע הבא, ביום ראשון בערב או ביום שני לפנות בוקר, בני עדות המזרח מתחילים לבקש סליחות. אז מתחילים כבר הימים הנוראים. ולמרות שהם נקראים בשם הימים הנוראים, כיוון שהימים האלה באמת ימים שחז"ל הקדושים אומרים, אם הקדוש ברוך הוא היה בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, גם הם לא היו עומדים בדין, כך אומרת הגמרא. אבל עם כל זה, כולנו יודעים מה שאומר דוד המלך בתהילים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער. למה? לפני השם כי בא לשפוט הארץ. איך אתה יכול לשמוח? אז ירננו כל עצי יער לפני השם כי בא לשפוט הארץ. אם הקדוש ברוך הוא בא לשפוט, אז הם לא צריכים לרנן, הם צריכים לפחד, לא להיות בשמחה. זה לכאורה דבר שמחייב ביור. התשובה היא שכשאתה הולך לפני אדם בדין, לפני שופט בשר ודם, אז אתה מפחד, אתה לא יודע מה יפסוק עליך. גם שבא לדין לפני הקדוש ברוך הוא אתה צריך לפחד, כמו שנאמר בפיוט של נתני תוקף, ידע לך מלוכים יחפזון ורוחי לא רעודו יחזון ויאמרו הנה יום הדין, לפקוד על כל צבא מרום בדין. אבל צריך לדעת שמלוכים יחפזון, אבל בני אדם קרוצי חומר תמיד יכולים להישען על כך שלפני שהוא מלך אצלנו הוא אבא. קודם כל זה אבינו, ורק לאחר מכן זה מלכנו. הפסוק בפרשת השבוע, בנים אתם להשם אלוקיכם. וכשבן הולך למשפט אצל האבא, כשבן הולך להישפט אצל האבא שלו, האבא מבין אותו, האבא מרחם עליו, והאבא ודאי מבין כל דבר שעברנו, ודאי שהוא רוצה שנשתפר, ודאי שהוא רוצה שכל אחד יתקן את עצמו במה שהוא צריך. אבל צריך לדעת שהחודש הזה זה חודש מיוחד, חודש אלול, הראשי תיבות שלו, אני לדודי ודודי לי. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הולכים אל הדוד עם הפנים אל הדוד, והוא יחזיר לנו בעזרת השם מהארת פנים.
ויהי רצון שבזכות מה שנלמד מתוך הספר הזה, יש שם הרבה הרבה דברים, דברי חיזוק לעבודת הימים הנוראים בסייעתא דשמיא, יתרבה כבוד השם בעולם, בעזרת השם, וכולם יכירו כוח מלכותו, כמו שאומרים בתפילה, ונזכה להמליך את הקדוש ברוך הוא דבר ראשון עלינו, ולאחר מכן על כל העולם כולו, ותרבה הדעת בעזרת השם, וילמדו וישמעו רחוקים ויבואו ויתנו לך כתר מלוכה. לפני שניכנס היום לעסוק בנושא של פרשת השבוע, בנושא אחד שאני רוצה להתמקד בו בעזרת השם, הייתי רוצה לפתוח בדבר נפלא שכותב הספר של הרבי מבלז'וב, צבי לצדיק, וממנו לקחת איזשהו רעיון יפה. פרשת השבוע בשלושת הפסוקים הראשונים חוזרת התורה על המילה היום. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום. ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. המילה היום זה תמיד מהווה סמל לראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם. הפרשה שקוראים שבת לפני ראש השנה, ולכן זה מרמז לעניין ראש השנה. המילה הזאת היום כותב הזוהר בפרשת בוי, דף למד ב', שמצאנו בספר איוב, בכתובים, ויהי היום ויבוא בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם, ויאמר השם אל השטן מאין תבוא, ויאמר משוט בארץ ומי יתהלך בה. אומר הזוהר, ויהי היום זה ראש השנה. ויבוא בני האלוקים להתייצב על השם אל המלאכים המקטרגים, ויבוא גם השטן בתוכם, בא ביחד איתם. אומר הזוהר, איך כתוב כאן, ויהי היום, הכוונה לראש השנה, זה היום שבו הקדוש ברוך הוא דן את העולם. מקור נוסף מביאים לנו מהנביאים. האישה השונמית עירכה את אלישע, כתוב ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם. הנביא אלישע בא להתארח אצל האישה השונמית, ושם שואל אותה גחזי, היש לך דבר לדבר אל המלך או אל שר הצבא, אם את רוצה שאני אייצג אותך לפני הקדוש ברוך הוא, ואז אומרת לו האישה השונמית, לא, בתוך עמי אנוכי יושבת, אל תזכיר אותי בנפרד, אל תזכיר אותי בשום באופן בנפרד, היא לא רוצה, היא רוצה שיזכיר אותו בתוך עם ישראל, ולא יתמקדו עליה באופן ספציפי. בספר צבי לצדיק של האדמו"ר מבלז'וב, הוא לוקח את הרעיון הזה של ראה אנוכי נותן לפניכם היום, כאשר המילה היום מייצגת את ראש השנה, כמו שאמרנו, והקדוש ברוך הוא שם לפנינו את חודש אלול כדי להכין אותנו לקראת ראש השנה. ראה אנוכי נותן לפניכם. אני שם לפניכם דבר מסוים שיקדים את היום, יקדים את ראש השנה. מהו היום הזה, מה הדבר שהוא שם לפנינו? כותב האדמו"ר מבלז'וב, חתור מביא בסימן תו קופי א', התקינו חכמנו זה על שיהיו תוקים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה וכל החודש. התקינו לתקוע בשופר, החל בעזרת השם ביום ראשון הבא עלינו לטובה, ראש חודש אלול, יתחילו לתקוע בשופר. צריך לדעת שבעבר היה מנהג לתקוע גם בבוקר וגם בערב. היום תוקים בקהילות אשכנז בסוף התפילה, אחרי זה אומרים לדוד השם אורי ואישי, התוקים בשופר. אצל ספרדים יש תקיעת שופר בסליחות עצמם, תוקים, וגם אחרי זה בלדוד השם אורי ואישי, אז יש לנו גם תקיעת שופר בסליחות. בני עדות המזרח באמת ממשיכים עם תקיעת השופר עד יום הכיפורים. גם אז זה נמשך, אצל בני עדות אשכנז התקיעת שופר היא עד ראש השנה. הוא כותב, התקינו חכמנו שיהיו תוקים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה וכל החודש, כדי להזהיר את ישראל שיעשו תשובה. כמו שאומר הנביא עמוס, בפרק ג', אם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, וזה הפירוש של הפסוק, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. קדוש ברוך הוא נותן לנו היום, ההכנה שיש לנו לקראת היום, יש לנו לקראת היום הגדול שנקרא ראש השנה, קדוש ברוך הוא מקדים, מה הוא מקדים? ראה אנוכי נותן לפניכם, אני נותן לכם אפשרות לעשות פעולה מסוימת. מה הפעולה? לעשות תשובה. לכן הקדוש ברוך הוא, לכן תקנו לנו חכמנו לתקוע בשופר, ותקיעת השופר הזאת, היא בעצם נועדה להחיד את הלבבות, והחדת הלבבות הזאת מביאה אותנו למה? להביא לתשובה שלמה, וברגע שאנחנו נשוב בתשובה שלמה, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא יכתוב את כולנו לטובה. ולכן הוא אומר, הרי נותן לפניכם היום את האפשרות לשוב בתשובה בחודש אלול, והתקינו לנו חכמים גם לתקוע בשופר כדי להתעורר בתשובה,
וזה מה שרמז הפסוק השני. מה נאמר בפסוק השני? אומרת התורה את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם. איזה, מה זה אשר תשמעו? במהלך חודש אלול אתם תשמעו כל הזמן את תקיעת השופר. אם אתם תתחילו לתקוע כבר מראש חודש, הוא אומר, על ידי זה אתם תגיעו לחרדה ותגיעו מה שנקרא להתעוררות פנימית, וברגע שתעוררו פנימית מובטח לכם בעזרת השם שאם תשובו בתשובה בעקבות כל השופר, אז תזכו בעזרת השם לשנה טובה ומתוקה. כך כותב האדמו"ר מבלז'ו. ואז הוא מביא שתי גימטריות נחמדות. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אם תיקח את המילים הללו, יש לך כאן שבע מילים. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אם תיקח את הגימטריה שלהם, תמצא גימטריה של תקעו בחודש שופר. תקעו בחודש שופר זה אותה גימטריה. מה זה בא לומר? שצריכים לתקוע בשופר כל החודש. כל החודש לתקוע בשופר. כמו שמביא המתה מוישה, שמהפסוק הזה תקעו בחודש שופר, אנחנו לומדים שצריך לתקוע בשופר במשך חודש שלם, וזה חודש אלול. אומר על זה הספר צבי לצדיק, ראה אנוכי נותן לבניכם היום, ראה זה ראשי תיבות, אלול ראש השנה. ראה, יש לך א', יש לך ר' וה', זה ראשי תיבות של אלול ראש השנה. והנה ג' תיבות, שלושת התיבות האלה, אלול ראש השנה, בגימטריה כתיבה וחתימה טובה. הוא מביא עוד ראשי תיבות, והוא מביא דבר נפלא, אלול ראש השנה, אם תיקח את זה, גימטריה כתיבה וחתימה טובה. עד כאן הדברים שכותב הספר צבי לצדיק. המגלה עמוקות, יש לו ספר על פרשת ואתחנן, ושם בפרשת ואתחנן יש לו 252 פירושים על המילה אברנה. באופן הקוף זין, באופן המאה ושבע שלו, הוא עומד על דבר מעניין מאוד, ונאמר אותו, לא שהכל אנחנו יכולים להסביר, אבל לפחות חלק מהם נוכל להסביר. הוא מביא שהייתה חלוקה של חודשים. יעקב לקח לחלקו כמה חודשים, ועשיו לקח לחלקו כמה חודשים, והחודשים שנוגעים אלינו, זה החודשים ניסן אייר סיוון, בידיים של יעקב אבינו, והחודשים תמוז אב אלול בידיים של עשיו. זה צורת החלוקה. הוא מביא שחודש ניסן מכוון כנגד אברהם אבינו, כידוע לכולם פסח כנגד אברהם, כפי שמביא הטור בשם אחיו. וחודש אייר הוא כנגד יצחק, וחודש סיוון כנגד יעקב. אברהם, אפשר להסביר מה הוא שייך לחודש ניסן, מה יש לחודש ניסן עם אברהם אבינו, זה קל להסביר. אברהם אבינו קבע, אומר הרמב״ם, שני עיקרים, הוא קבע את העניין של ברית מילה וקבע את העניין של התנתקות מעבודה זרה, ושתי המצוות האלה היו לנו ביציאת מצרים. מה היה לנו ביציאת מצרים? היה לנו משיכת הידיים שלנו מעבודה זרה, והדבר הנוסף, היה לנו ברית מילה. והקדוש ברוך הוא אמר שעד שלא יקיימו את שתי המצוות האלה לא יצאו ממצרים. למה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ עולהם. מי נקרא זרעו של אברהם אבינו? מי שמעל את עצמו ומי שלא עובד עבודה זרה. אז למדנו כאן יסוד אחד בסייעתא דשמיא. הוא אומר, אז מה יש לנו? פסח ניסן כנגד אברהם, אייר כנגד יצחק, סיוון כנגד יעקב. זה גם כן אפשר להסביר קל מאוד, כי סיוון זה החודש שבו קיבלנו תורה. מזלו של החודש הזה תאומים, יעקב אינו היה מתוך אחד, מתוך שתי תאומים, וממילה למדנו מכאן שסיוון, קבלת התורה, זה המידה שלו. בידיים של עשיו נמצאים שלושה חודשים. איזה? תמוז, אב, אלול. אלה החודשים שנמצאים בידיים של עשיו. אומר המגלה המוקס, תדע לך, הוא מוצא את זה רמז, אבל הרמז לדעתי הוא קצת לא מתאים. הוא כותב כך, השם מסיני בא, וזרח מסיר למו, הופיע מהר פרן, ואתה ממרבות קודש, ממינו אש דת למו. אומר המגלה עמוקות, כתוב, השם מסיני בא וזרח מסיר למו. מי נמצא בסעיר? בסעיר נמצא? עשיו, זה סעיר. מה יש לסעיר? איזה חודשים יש לו? אמרנו שיש לו תמוז אב, אלול. אז הוא אומר, זה מה שכתוב, השם מסיני בא וזרח מסיר למו, הופיע מהר פרן, ואתה ממרבות קודש. הוא אומר, אתה זה ראשי תיבות, אלול, תמוז ואב. אתה מרבות קודש, אז זה ראשי תיבות של אב, אלול ותף, ותף זה תמוז. כך הוא מביא. אבל בתורה כתוב אתה, כתוב א', תף, ה'. אז יכול להיות שלהם היה זה אות אחרת, כמו שיש כמה הבדלים בין ספר תימני לספר אשכנזי באותיות מסוימות. אבל אני לא מצאתי, גם לא בספרים של התימנים, לא מצאתי שאתה כתוב באלף. אז לכן הוא מביא כזו מן גרסה.
אומר הספר מגלה עמוקות, אבל דע לך, שחודש אלול לא נשאר בידיים של עשיו. לא נשאר, לקחו לו את החודש הזה. מה כן נשאר לו? גם לא נשאר לו הרבה מתמוז ואב. גם מתמוז ואב נשאר לו רק 21 יום. נשאר לו 12 יום בחודש תמוז, ועוד 9 ימים בחודש אב, בסך הכל 21 יום, אז זה הוא שולט. זה השליטה שלו, הוא נקרא עם שליטה של כתף מרירי, כך הוא כותב, בעל המגלה עמוקות. והשליטה שלו, אתה רואה, שבשני החודשים האלה, שהם בשליטה שלו, נחרבו בתי המקדשות. החל המצור על ירושלים, ב-17 בתמוז נפרצה החומה בבית שני, ואחרי זה יש חורבן בית המקדש הראשון והשני. המרגלים יצאו לרגל את הארץ חודשיים, והחודשיים שהם רגלו את הארץ היה תמוז, ועד תשעה באב. הם יצאו בחפתת בחודש סיוון, שזה היום האחרון שהוא בשליטת יעקב אבינו, והלכו 30 יום בחודש תמוז, ועוד 9 ימים בחודש אב, ביחד 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, מצאנו כאן בעניין הזה. כותב המגלה עמוקות, בואו ראה שכאשר הזמין בלק את בלעם לבוא לקלל את ישראל, הוא ביקש דבר אחד, לקחת מעם ישראל את שני החודשים האלה. איזה חודשים? אלול ותשרי. זה מה שהוא רצה לקחת בחזרה. היות ובמקור הרלול היה בידיים של עשיו, הוא רצה לקחת את זה מנו חדש חזרה. ולכן הוא פנה אל בלעם ואמר לו כך, ואתה, לך נער לי את העם הזה. אומר, מה זה ואתה לך נער לי? אומר המגלה עמוקות, ערה זה ראשי תיבות של אלול וראש השנה. אמר לו, בבקשה, אני רוצה ממך, נותן לך תפקיד. מה התפקיד שאני מטיל עליך? בבקשה, תיקח מידם בחזרה את חודש אלול, ותיקח בידם בחזרה את ראש השנה. אבל הוא לא הסתפק בזה. אומר המגלה עמוקות, הוא רצה עוד דבר. אולי אוכל נקה בו והגרשנו מן הארץ. אולי נוכל לתת לו מכה בנקה. הוא לא אומר אולי אוכל עקה בו, אלא נקה בו בנון. למה נון? אומר המגלה עמוקות, אמר, אני רוצה שתמשוך בחזרה את 50 ימי התשובה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. אני מבקש ממך, תחזיר את זה בחזרה. כמה ימי תשובה יש לנו? יש לנו 50 יום, מראש חודש אלול, עד או שנה רבה, זה כבר היום ה-51, אלה 50 ימי תשובה. בבקשה, אומר, תיקח את זה בחזרה, תמשור בחזרה את ה-50 ימים האלה, ואולי אוכל נקה בו, והגרשנו מן הארץ. אומר המגלה עמוקות, לכן הוא לא אמר, אולי אוכל עקה בו, אלא מה הוא אמר? אולי אוכל נקה בו, אני רוצה למשור בחזרה את 50 הימים האלה, זה מה שהוא אמר. אומר המגלה עמוקות, הוא מאוד רצה, אבל זה לא יצא. למה? כי בלעם אמר לו, חבל על הזמן, זה לא ילך. אתה לא תוכל למשור בחזרה 50 ימי תשובה. אין אפשרות כזאת. לכן הוא הפעם לא השתמש במילה לך ערה. ערה זה אלול ראש השנה. מה הוא השתמש? מה עקוב לא כבועל. ומה עזום? הוא משתמש במילה של עקוב, הוא לא מדבר בערה. ערה זה לשון שהשתמש בו בלק. ערה, תיקח לי, תן לו ראש שנה. הוא אומר, לא ילך. מה הוא כן ניסה? הוא ניסה לפגוע בעשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, בעשרה ימים האלה הוא ניסה לפגוע, וגם זה לא הלך, וזה מה שהוא אומר לו, תדע לך, מה עקוב לא כבועל, ומה עזום לא זעם השם. למה לא זעם השם? בגלל שתרועת מלך בו, הם תוקים בשופר, תוקים בשופר, הקדוש ברוך הוא עבר מכיסא דין לכיסא רחמים, וגמרנו, כבר אי אפשר לפגוע בהם, אז הוא ניסה לפגוע, ולא עלה בידו. אומר המגלה עמוקות, בוא תראה דבר מעניין מאוד, בפרשת כי תצא, שנקרא בעזרת השם, בעוד כמה שבתות, אומרת התורה, ולא אהבה השם אלוקיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה. אומר הספר מגלה עמוקות, יש כאן שתי מילים מיותרות. איזה? היה צריך לומר, ולא אהבה השם אלוקיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך השם אלוקיך הקללה לברכה. למה צריך לכתוב לך את? לך את זה מיותר. לא צריך את זה. ולא אהבה השם אלוקיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך השם אלוקיך הקללה לברכה, כי יהפך השם אלוקיך. אומר הספר מגלה עמוקות, אמר הקדוש ברוך הוא, ויהפוך השם אלוקיך לך. מה זה לך? למד זה 30, וכף זה 20, ביחד זה 50. מה הוא רצה? אולי אוכל נקה בו, לתת לו מכה ב-50 יום של תשובה. ולא אהבה השם אלוקיך לשמוע, הוא לא רצה לעשות את זה, למה? ויהפוך השם אלוקיך לך. הוא הפך את הימים האלה את ה-50 יום, במה? ויהפוך השם אלוקיך לך את הברכה לקללה. הוא השאיר בידיים של עם ישראל את העת, איזה עת? את אלול ותשרי, הוא השאיר בידיים של עם ישראל. הוא רצה לקחת את זה החוצה מעם ישראל, ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה,
מה הוא עשה? הוא לקר בחזרה את אלול ותשרי, ולא נתן לפגוע בזה. לכן אומר, ויהפוך השם אלוקיך לך את אותם 50 יום שרצה בלעם לקחת מעם ישראל על ידי בקשה של בלק, ולא אבא השם אלוקיך. אומר המגלה עמוקות, מה הם רצו? הם רצו לקחת לנו. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מה עשה? עשה זה לעומת זה עשה אלוקים. אומר שלמה המלך, מה הוא אומר? את זה לעומת זה עשה אלוקים. כך נאמר בספר קהלת. שואל המגלה עמוקות, למה צריך את המילה את? זה לעומת זה עשה אלוקים. מה כתוב בקהלת? את זה לעומת זה עשה אלוקים. אומר המגלה עמוקות, את יש לזה ויש לזה. לעם ישראל יש את, זה תשרי אלול. לאומות העולם יש להם תמוז ואב. את זה לעומת זה. לזה יש את ולזה יש את. לעם ישראל יש את שזה נקרא אלול תשרי, ולהם יש את שהעת הזאת נקראה בשם אב ותמוז. כל אחד יש את העת שלו. עד כאן הדברים שאומר המגלה עמוקות בסייעתא דשמיא. למדנו מכאן שעיקר הכוונה של בלק לבוא לקלל, של בלעם לבוא לקלל את ישראל לבקשת בלק, היה לעקור מהם את 50 ימי התשובה ולקחת מהם את כל הימים הנפלאים שיש לנו בחודש אלול ותשרי, ומה שנקרא להשאיר אותנו בלי ימי תשובה. בלי תשובה אנחנו נעלמים מן העולם. כל מה שאנחנו יכולים לחיות זה רק בכוח התשובה. אם אנחנו חיים בכוח התשובה ויקחו לנו את זה, אז אין לנו שום תקנה. אלה הדברים שאומרים רבותינו. אם ככה בסייעתא דשמיא, רבותיי, בואו נלמד דבר יפה. אומר המגלה עמוקות, ולכן זה נמצא שם באופן קופזיים בפרשת ואתחנן. רדו על כולם, שם נאמר, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, השם אלוקים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. אומר הספר מגלה עמוקות, כל בקשתו של מוישה רבינו הייתה להיכנס לארץ ישראל כדי להפוך את החודשים הבאים שנקראים בשם תמוז אב ולהחזיר אותם לעם ישראל. למה? אם זה לא יהיה בשליטה של עשיו, גם לא יחרבו בתי המקדשות. למה נחרבו בתי המקדשות? ב-17 בתמוז החל המצור, וב-17 בתמוז, אומר חז"ל, בוטל התמיד, כל מה שהיה. אם אני אקח מהם את תמוז ואב, אז לא יחרבו בתי המקדשות. אומר המגלה עמוקות, ואת חנן. תחלק את המילה ואת חנן לשתיים, על מה עיקר התפילה שלו, על מה הייתה החנן? החנן היה על עת. שהחודשים האלה שנקראים תמוז אב יחזרו בחזרה לידיים של ישראל. ולכן אמר, ואת חנן אל השם בעת ההיא לאמור, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. אומר הספר מגלה עמוקות, את גודלך אל הימים הגדולים הבאים עלינו לטובה, אלול ותשרי. ומה? ויש לנו עוד שני חודשים, וזה תמוז אב, ועליהם נאמר מה? את ידך החזקה. כמו שנאמר בספר איכה, יהפוך ידו כל היום, ונאמר בספר ירמיהו, מפני ידך בדד ישבתי. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא לגבי המגלה עמוקות, שכל רצונו וחפצו של משה רבנו להחזיר לעם ישראל בחזרה את החודשים תמוז אב. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא תראה, אין לך מושג איזה מלחמות היה על שתי החודשים האלה. מה? שבלעם רוצה לקלל את ישראל ולקחת בחזרה את אלול ותשרי. המלחמה הייתה, אלול היה בידיים של עשיו, ועכשיו ברוך השם זה בידיים של יעקב אבינו, חזר בחזרה ליעקב. אז מה? ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה, שמה? שהעת של אלול ותשרי נשארו בידיים שלנו, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, שישאר אצלנו. אם זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, שישאר אצלנו, מה רצה בלעם? מה אמר לו בלק? לך ארה לי את העם הזה. בבקשה, לך תקלל. את מה תקלל? מה לקלל? הוא לא אמר כבוא לי. מה הוא אמר? ארה לי. מה הוא רצה לקחת? את אלול וראש השנה. אומרת התורה בפרשת השבוע, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אותיות ראה זה אותיות ארה. פירוש דבר, בהתחלה ביקשו לקלל את החודשים האלה. אומר הקדוש ברוך הוא, ראה, תראה איזה מלחמות עשיתי. כדי להחזיר בחזרה את אלול ותשרי לידיים של עם ישראל. תראה איזה מתנות טובות נתתי לך, כמה רצו לקחת לנו את החודשים האלה. אז בבקשה, אם הקדוש ברוך הוא כל כך פעל לתת לנו את החודשים האלה במתנה, אז בבקשה, לא נאכזב אותו. ראה אנוכי נותן לבניכם היום ברכה וקללה, שבעזרת השם ננצל את החודשים האלה לתשובה שלמה. כאלה מתנות טובות, כאלה מלחמות, ללמוד כאן עד כמה הדבר הזה נפלא. עד כאן מגלה עמוקות. פרשת ואתחנן אופן קוף זין. עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להתחיל נושא, והנושא הזה הוא נושא מאוד מעניין, שקשור לחודש אלול, בסייעתא דשמיא, וללמוד ממנו דבר נפלא, בסייעתא דשמיא. רבותיי, בתורה הקדושה, אכן מפרשת בראשית, ועד פרשת השבוע,
לא תמצאו את המילה צבי. לא תמצאו, אין צבי. מי בראשית ועד פרשה שראה, שנקרא השבת, שבס, ראש חוידש, אלול, אין את המילה צבי. בפרשת השבוע, בעזרת השם, יש לנו ארבע פעמים צבי. קיבלנו פיצוי על כל ארבע חומשים הקודמים. ברוך השם, קיבלנו פיצוי. אמנם ברשו תמצאי, רשו אומר, רשי איפה רשי הראשון? בפרשה סולדות, יעקב ביקש להביא לו מתמים, יצחק ביקש שיעשו לו מתמים, אז אמר, צא השדה וצודלי צייד, ועשה לי מתמים. רבקה שמעה את זה, ואמרה לו, בבקשה, צא, לך תביא לי שתי גדיי עיזים. אומר רשי, הוא מבקש עיזים, מה הוא מבקש מתמים, מה הוא מביא לו, עיזים, מה מביא לו גדיי עיזים? אומר רשי, טעם הגדי כטעם הצבי. כך כותב רשי. נו, אז רשי יש לנו צבי, בסדר גמור. יש עוד רשי צבי, יש בפרשת שופטים, יש גם כן צבי. איפה יש שם צבי? יש שם רשי מביא שם על עניין שלא תעוננו ולא תנחשו. שם הרשי כותב שיש אנשים שעושים להם כל מיני סימנים. למשל, עברה חתולה שחורה, הוא לא הולך לעבודה. זהו, הוא הולך הביתה, אומר, זה סימן שמס הכנסה בא היום לחנות. חוזר בחזרה, חתולה שחורה, מן דחר שמי. אז יש כל מיני כאלה סימנים. נפל פיתו, עבר צבי, נפל לו הפת מהפה, או עבר צבי. טוב, בבני ברק אין לנו חשש שיעבור צבי, אבל מצפה רמון זה יכול לקרות. אתה נוסע פתאום, עובר צבי, אתה חוזר הביתה במקרה הזה. פה יש את זה יותר חולדות, פחות או יותר. חולדות, אתה רואה בבוקר, שם אתה לא צריך לעשות חולשה, תמיד אתה הולך, יש חולדות, זה לא... אל תעשה בכלל ניסיון, זה לא שייך להתעוננו ותנחשו. פה, ברוך השם, הם הולכים בקבוצות, אז ברוך השם, יש טיולים מדרכים בימי בין הזמנים. טוב, מה שקשור אלינו בסייעת הדשמיה, אז רשי מביא גם שם צבי, אז יש לנו עוד אחד צבי. טוב, בסייעת הדשמיה. אני רוצה לעמוד ברשותכם על הצבי הזה, וללמוד קצת מה הצבי הזה קשור לחודש אלול, מה הפתיחה שלנו לחודש אלול דווקא עם צבי. פתחנו בצבי לצדיק, עכשיו בואו נראה בעזרת השם את הצדיק הצבי, בואו נראה אותו בעזרת השם, נלמד אותו. אני מדלג על שני הצבעים הראשונים, ואני עובר לצבי השלישי. הצבי השלישי מופיע ברשימה של 10 בעלי חיים שמותר לאכול אותם. בפרש השמיני, התורה נותנת קווים כלליים. התורה אומרת, יש לך בהמות, מישהו מעלה גרה או מפריס פרסה, אומרת התורה, את זה תאכלו. ואומרת התורה, יש לך 4 חריגים. מה הם 4 החריגים? גמל, שפן, ארנבת וחזיר. אלה החריגים. 3 בפסוק אחד ואחד בפסוק אחר. הגמל, השפן והארנבת בפסוק אחד, ואילו החזיר בפסוק נפרד. אז יש לנו כאן 2 מקבצים. הגמל, השפן והארנבת, מה הם מעלה גרה ולא מפריסי פרסה. החזיר לעומת זה מפריס פרסה ולא מעלה גרה, לכן הוא קיבל פסוק נפרד. חוץ מזה חז"ל אומרים שהחזיר הוא קיבל פסוק נפרד כי הוא עתיד להחזיר את הכתר למלך המשיח. הגלות האחרונה זה גלות אדום, ואדום כידוע על כולם נמשלה חזיר. עשיו נאמר עליו יחרסמנה חזיר מיער, ולכן אומר החזיר זה איסו. אז המלך זאת המידה שלו, זה אדום. אני לא יודע אם ביידן זה החזיר או פוטין, אין לי מושג, אחד מהחזירים האלה עתידים להחזיר את הכתר לימות המשיח, כך מופיע בדברי רבותינו בסייעת הדשמיה. טוב, אומרים חז"ל, יש לנו כאן 10 בעלי חיים. יש לנו שור, יש לנו שה ויש לנו עז. אלה 3 בעלי חיים בהמות טהורות. מעבר לכך יש 7 חיות. אייל וצבי ויחמור ועכו ודישון וטהור וזמר. כותב אבן עזרא, על 2 יש לנו מסורת. איזה יש לנו מסורת? אייל וצבי יש לנו מסורת. יחמור ועכו ודישון וטהור וזמר, אין לנו מסורת עליהם. בעיקר שרבנו סעדיה גאון כותב שהזמר זה הג'ירפה. כך הוא כותב, הג'ירפה היא בהמה, חיה שמותרת באכילה. לא יודע אם מותר לאכול אותה, גם אם יש סימנים, אני לא יודע אם מותר לאכול אותה, כיוון שיש תנו לחיות לחיות, הם לא ייתנו לך, הם ידיבו שבני אדם ימותו, העיקר שהחיות יחיו. אבל בכל אופן, כותב אבן עזרא, הוא כותב, לנו אין מסורת. כתוב ברבנו סעדיה גאון ורבנו חננאל, שהזמר זה הבעל חיים הזה שנקרא ג'ירפה. אמרו לי שהרב מחפות שליטה, הוא פעם שחט ג'ירפה. שחט ג'ירפה לא חיה, מישהו אמר לי, אמר לי היום אברך, שהוא שחט ג'ירפה מתה. מתה ג'ירפה אחת בספארי, והביאו לו אותה, והוא שחט, הוא רצה לראות איפה הסימנים שלה, איפה השחיטת סימנים. בעזרת השם במהרו יבונה בית המקדוש, ויהיה לנו מסורת לגבי הג'ירפה, שנדע איפה שוחטים את זה. טוב, מישהו אמר לי שהרב עזריה בסיס אמר שהוא יודע איפה שוחטים את זה.
טוב, בכל אופן, למדנו כאן את העניין של, של הג'ירפה, רשימה פה בתוך השבע. מה יש לנו פה? שלוש בהמות ושבע חיות. ביחד כמה יש לנו? עשר. אומר בעל התורים, עשר בעלי חיים מותרים באכילה כנגד עשרת הדיברות. יפה מאוד. עשרת הדיברות, נו, לא פחות ולא יותר. נו, אז בבקשה, בוא ניקח עשרת הדיברות, נתחיל לעבוד. בעזרת השם. מה יש לנו עשרת הדיברות? שלושת הדיברות הראשונות, אנוכי כנגד שור. לא ירח האלוהים אחרים על פניי כנגד צה. לא תישא את שם השם אלוקיך על השב כנגד עז. יפה מאוד. מה נשאר לך? איילה כנגד שבת. ומה נשאר לך צבי? כנגד מה? כנגד כבד את אביך ואת אמך. השאר הולכים לפי הרשימה, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה, ואחרון לא תחמוד, כנראה הג'ירפה הוא האחרון, עם הג'ירפה באמת אף אחד לא חומד בו, כזה ארוך כזה, בקיצור לא נכנס בשום מקום, אז ודאי לא רלוונטי, הוא כנגד לא תחמוד. כותב הספר בעל התורים, עשר בעלי חיים, כנגד עשרת הדיברות. המקור שלו נמצא באוצר המדרשים, עמוד 477. כנגד עשרה מאמרות, בירך הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, וכנגדם עשרת הדיברות, ללמד שלא נברא העולם אלא בשביל התורה. העולם נברא, התכלית שלו נברא בשביל התורה. ובשביל שקיבלו ישראל את התורה, לפיכך יתיר להם עשר בהמות לאכול. כיוון שהם קיבלו את התורה, יתיר להם הקדוש ברוך הוא לאכול עשר בהמות. עד כאן הדברים. בא הספר עמודי הוד על בעל התורים, ואומר פירוש נפלא ביותר. יש לנו עשר ספירות, יש ספירות עליונות, נקראים בשם חב"ד, חוכמה בינה ודעת, ויש עשר ספירות תחתונות, שנקראים בשם חגת נעים, חסד גבורה תפארת, נצח הוד יסוד מלכות. השבע התחתונות נמצאות בפסוק בדברי היום, אנחנו אומרים את זה כל יום, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, כי כל בשמיים ובארץ זה היסוד, לך השם הממלכה זה המלכות. אלה השבע שיש לנו, אלה ספירות תחתונות. אומר הספר עמודי הוד, שלוש בהמות כנגד ספירות עליונות, זה שור, כסף ועז, ספירות עליונות מוקרבות על המזבח. הם אפשר להקריב אותם למזבח, גם שור, גם כבש, גם עז. אלה עולות על המזבח. השבע התחתונות מותר לאכול אותם, אבל הן לא עולות על המזבח. אתה לא יכול להקריב לא צבי ולא אייל, שום דבר. הן חיות, מותר לאכול, אי אפשר להקריב. אז זה אומר, זה החלוקה שיש כאן. הם כנגד עשרת הדיברות, למה? כי שלושת הדיברות הראשונות מדברות כנגד הקדוש ברוך הוא באופן ישיר. מה? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. הדיברה הבאה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. זה ישירות לקדוש ברוך הוא. והשלישית, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. שלושת הדיברות הראשונות זה כנגד שור, כנגד כבש, כנגד עז. והם עולים על המזבח, כי זה הספירות העליונות ישירות לקדוש ברוך הוא. לכן הם עולים לקורבן לפני הקדוש ברוך הוא. השבע התחתונות, אתה לא יכול להקריב אותם. למה? כי הדיברות האחרונות לא מדברים ישירות על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מצווה לשמור שבת, הקדוש ברוך הוא מצווה לכבד הורים, הקדוש ברוך הוא מצווה אותך לא לרצוח ולא לגנוב, אבל זה לא ישירות על הקדוש ברוך הוא. אתה לא מוצא כאן איזה דיברה שישירות על הקדוש ברוך הוא. לכן מה? השלוש הראשונות מוקרבים על המזבח. למה? כי הן ישירות על הקדוש ברוך הוא, אז הן מוקרבות על המזבח. השבע התחתונות, שזה חגת נעים, הן ספירות, אבל הן תחתונות, נשארות למטה ולא מוקרבות למעלה. אלה הדברים שאומר הספר עמודי הוד, לחלק בשלושת הבהמות לשבע החיות. ביור יפלא ביותר. טוב, אחרי שלמדנו קצת על הבעלי חיים, בואו נתחיל בעזרת השם ללמוד קצת את הצבי, וניכנס בעזרת השם, ואני אסביר לכם למה בחרתי בצבי, מה מונח כאן. בפרשה שלנו מוזכרים הצבי והאייל ארבע פעמים. ארבע פעמים. פעם אחת מוזכר האייל לפני הצבי, ברשימת בעלי החיים שמותרים לאכילה, ועוד שלוש פעמים מוזכר הצבי לפני האייל. הכל זה משפחה אחת, צבי והאייל הם בני משפחה, זה משפחת הצבאים. הכל זה אותו משפחה, רק שסוג שונה, גם תכונות יש להם קצת שונות בין הצבי לבין האייל. לא ניכנס כרגע לנושא הזה, מה ההבדלים שיש ביניהם, אבל בכל אופן, אלה הדברים שיש לנו. אומרת התורה בפרק י' ב' פסוק ט' ו'. אומרת התורה, רק בכל אהבת נפשך תסבח ואכלת בשר, כברכת השם אלוקיך אשר נתן לך בכל שעריך, התמה והטהור יאכלנו כצבי וכאייל. יפה מאוד. בפרק י' ב' פסוק כ' ב', אשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו התמה
והטהור יחדיו. יש לנו כאן עוד טמא וטהור. יפה מאוד. יש לנו את הרשימה של בעלי החיים, אייל צבי ויחמור, פרק ט"ו, פסוק כ"א, אומרת התורה, וכי יהיה בו מום, פיסח או עיוור כל מום רע, לא תזבחנו להשם אלוקיך, משעריך תאכלנו, הטמא והטהור יחדיו, כצבי וכאייל. צריך לדעת למה התורה חוזרת על זה כל פעם, כל דבר יש לימוד, מי שרוצה יעיין ברש"י במפרשים. רבותיי, השם הזה צבי מופיע בתנ"ך כמה וכמה פעמים. לא ספרתי אם יש 20 פעמים או יותר, מופיע כמה וכמה פעמים. בספר ישעיהו מופיע 7 פעמים, בספר יחזקאל הוא מופיע 4 פעמים, בספר דניאל הוא מופיע 4 פעמים. אבל הוא לא מופיע ישירות על הקדוש ברוך הוא. הוא מופיע על ארץ, ארץ הצבי, הוא מופיע לגבי יופי, היופי שלו, לצבי תפארה, הוא מופיע להרבה דברים, יש לו כמה וכמה שימושים למילה צבי. ישירות על הקדוש ברוך הוא צבי, מופיע כמה וכמה פעמים בשיר השירים. בשיר השירים, שם מתייחס הצבי על הקדוש ברוך הוא, 3 פעמים ביחיד, עוד פעמיים ברבים, ועוד פעמיים מוזכרת אשתו של הצבי. בסך הכל יש לנו 5 פעמים מוזכר הצבי, 3 פעמים ביחיד, פעמיים ברבים, ועוד פעמיים מוזכרת רעייתו של הצבי, כמו שכתוב, כתאומי צביה. אז יש לנו כאן עוד פעמיים, זה כבר אשתו של הצבי, לא נתייחס כרגע אליה, נעסוק בצבי. הפעם הראשונה שמופיע השם צבי, מופיע בפרק ב' פסוק ח'. כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, דומה דודי לצבי או לעופר האיילים. הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. זה הפעם הראשונה שמופיע הצבי בשיר השירים, והקדוש ברוך הוא נקרא כאן בשם דוד, דומה דודי לצבי, הקדוש ברוך הוא הדוד, הוא דומה לצבי או לעופר האיילים. איפה אתה רואה שהקדוש ברוך הוא דומה לצבי או לעופר האיילים? אומרים חז"ל, במקור הדברים במדרש בשיר השירים, וההמשך שלו מופיע גם בגמרא. אמר רבי יצחק, מה הדמיון, שואל המדרש, שיר השירים רבה, פרק ב', פסוק כ"ח, מה הדמיון שיש בין הקדוש ברוך הוא לבין צבי? אומר רבי יצחק, מה הצבי הזה? מדלג ומקפץ מהר להר, מבקעה לבקעה, מאילן לאילן, מכל מקום הוא הולך, מסוכה לסוכה, או מגדר לגדר. הקהלי הזה, הוא כל הזמן רץ, הוא רץ מפה, הולך לפה, כל הזמן. ככה הקדוש ברוך הוא מקפץ ומדלג מבית מדרש זה לבית מדרש זה, מבית כנסת זה לבית כנסת זה. למה? כדי לברך את ישראל. למה שנאמר, דומה דודי לצבי או לעופר האיילים, הנה זה אומר אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. איפה הוא מציץ מן החרקים? אומר המדרש, מבית המדרש זה עומד אחר כותלנו, אחרי כותלי בתי הכנסיות ובתי המדרשות, משגיח מן החלונות מבין כתפיהם של כהנים, מציץ מן החרקים מבין אצבעותיהם. למה? בשעה שהכהנים מברכים את עמו ישראל באהבה, מברכים אותו באהבה, אז מה קורה? אומר הקדוש ברוך הוא, מה? הוא מציץ מן החרקים מבין האצבעות שלהם, וזה מה שנאמר בהמשך של הפסוק, הפסוק הבא, ענה דודי, מה ענה דודי? ואמר, יברכך השם וישמרך. הקדוש ברוך הוא עונה כנגד הכהנים ומברך את עם ישראל כנגדם. אלה הדברים שיש לנו. אומרת הגמרא במסכת חגיגה בדף ט"ז שאסור להסתכל על הכהנים בשעה שהם נושאים את כפיהם. למה? כי השכינה נמצאת בין האצבעות שלהם ואסור להסתכל עליהם. אומרת הגמרא, מי שמסתכל על הידיים של הכהנים עיניו כהות. כך אומרת הגמרא במסכת חגיגה בדף ט"ז, 3 שעיניהם כהות, אחד מהם זה אחד שמסתכל על ידי הכהנים. היום אנחנו נוהגים שהכהנים מכסים את ידיהם. צריך לדעת שבבית המקדש הכהנים עמדו עם ידיים פתוחות, והרמ"א מביא שהיה כזה מנהג, שהכהנים שעלו על הדוכן עמדו עם ידיים פתוחות, ומי שכיסה זה היה השומעים, הם כיסו את הפנים שלהם. ולכן תראו שיש מקומות שמכניסים את הילדים מלמטה ומכסים להם את הפנים. ראיתם פעם, מכניסים ילדים מתחת לחליפה של אבא. למה צריך להכניס להם את הידיים למטה? מה קרה? מישהו אמר לי, תשמע, יש איזה דקה ביום שאבא מחבק אותו, כי זה היה אומר. ברוך השם שירגיש שפעם ביום הוא מחבק אותו, אבל באופן עקרוני, מה צריך לשים אותה מתחת? בין כה הכהנים מכסים את ידיהם. המנהג הזה לקוח שאסור להסתכל על הידיים של הכהנים, אז כיסו את העיניים של הילדים, כי העיניים של הילדים תמים אוהבים לראות מלמטה מה נשמע. האם לפעמים למטה גם, לא רק שנכסים, נכסים, אז לכן אומרים בוא, תיכנס פה, ואתה שומר עליו שלא יסתכל. בכל אופן, זה הדמיון לצבי שמופיע בחלק הראשון. יש הפסוק השני,
מופיע בפרק ב' פסוק י' עד שיפוח היום ונצו הצללים סוב דמה לך דודי לצבי או לאופר הילים על הרי בטר. זה יש לך פעמיים צבי בפרק הזה. פעמיים יש לך אותו ברבים. איפה יש לך? השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או באיילות השדה אם תאירו ואם תעוררו את האהבה עד שתכפת. יש לך גם בפרק ב' וגם בפרק ג', פרק אותו פסוק מילה במילה. הפסוק האחרון שבו מסתיים שיר השירים, השיר שהחיבה היתרה שישנה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, מסתיים באיזה פסוק? ברך דודי ודמה לך לצבי או לאופר הילים על הרי בסמים. זה הפסוק המסיים את שיר השירים, זה הפסוק האחרון. לפני שניכנס אני רוצה להקריא בפניכם קטע אחד שמופיע בזוהר. רבי חייא שמע מפיו של רבי שמעון בר יוחאי שאמר ברך דודי ודמה לך לצבי או לאופר הילים. כל כסיפו דחסיפו ישראל מקודש בריחו, כמו דאמר רבי שמעון, תאוותם של ישראל שיהיה הקדוש ברוך הוא לא הולך ולא מתרחק, שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותנו, לא ילך ולא יתרחק, אלא יהיה בורח כצבי או כאופר הילים. מה היא טעמה? אמר רבי שמעון, אין חיה בעולם שעושה כמו הצבי או כמו אופר הילים. שמה? שבזמן שהוא בורח, הולך מעט ומחזיר את ראשו. הולך מעט ומחזיר את ראשו. למה? למקום שממנו הוא יצא. הוא לעולם תמיד מחזיר את ראשו לאחוריו. הצבי לא בורח תם, הוא כל הזמן מסתכל אחורה. איפה הלכתי? מאיפה שרחקתי? בירושלמי כתוב שהוא תמיד חוזר בחזרה למקום הראשון ששם הוא נולד. כך אומר הירושלמי בשביז. אומר הזוהר, הצבי חוזר אחורה, נפלא ביותר. כך אומרו ישראל, ריבונו של עולם, אם אנו גורמים חס וחלילה שתסתלק מבינינו על ידי המעשים הרעים שלנו, היא רצון שתברח כמו הצבי או כמו האופר הילים. לפעמים כשבוך הוא מסלק את שכינתו בינינו, אז ריבונו של עולם, גם אם אתה נצרח לסלק מאיתנו את השכינה, אל תתנהג אחרת ממה שמתנהג הצבי. שמה? כמו הצבי האופר הילים. שהוא בורח ומחזיר את ראשו למקום שהניח. אז עוד הכתיב, זה מה שכתוב, וגב גם זאת, ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם. הקדוש ברוך הוא תמיד מחזיר את פניו אחורנית, ואף פחשוב לרגע אחד שהקדוש ברוך הוא לא רואה אותך ועזב אותך, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו כל הזמן. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא, סביב הדמיון של הקדוש ברוך הוא לצבי. אחד, הוא נמצא איתנו בבתי הכנסיות ובתי המדרשות, הוא הולך איתנו, זה מה שנאמר, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות וכו'. הדבר השני נאמר לנו, דומה דודי לצבי, הכוונה שהקדוש ברוך הוא מה? הקדוש ברוך הוא מסתכל, גם הוא מתרחק, הוא כל הזמן מסתכל עלינו. ישנו דמיון נוסף שאני רוצה לציין אותו, גם הוא מופיע במדרש, גם בילקוט שמעוני וגם בזוהר. הצבי יושן עם עין אחת פתוחה. הצבי לא יושן עם שתי עיניים סגורות. תמיד עין אחת שלו פתוחה. תכף אנחנו נראה איזה עין פתוחה. נו, מקודם שאלתי באיזה שיעור, הוא אמר לי, מה שלא עייפה, היא נשארה פתוחה. טוב, זה נכון באופן עקרוני, אבל אנחנו צריכים ללמוד את זה קצת יותר לעומק. צבי יושן תמיד עם עין פתוחה, שנאמר, אין השם אל יראיו. עין אחת הוא כל הזמן פתוח. יפה מאוד. עד כאן הדברים. אז מה, תשאלו אותי איזה עין? אחד אמר, מה שעייף יותר, נפלא ביותר. החסידה עומדת על רגל אחת. איזה רגל היא עומדת? זאת שלא עייפה, לא? איזה רגל? מה אכפת לך איזה רגל? העיקר עומדת, מה? הכל בסדר. טוב, צריך לדעת שהיא עומדת על רגל שמאל. בסייעת הטוב, בקיצור, זה לא שיעור בטבע, אבל בכל אופן, יש לנו כאן דבר נפלא. העין של הקדוש ברוך הוא פתוחה, שואל היערות דבש, בחלק א' דרוש י' ב', איזה עין פתוחה? עשו שהעין של הצבי פתוחה, שאלת לך מה זה משנה? זה משנה, יפה מאוד. ודאי שזה משנה. אז בואו נראה בסייעתא דשמיא, ננסה להבין את הדברים. כדי להבין את הדברים, אני רוצה עוד רק לומר דבר אחד בסייעתא דשמיא. בני עדות אשכנז, יש להם שיר, ששרים אותו בדרך כלל, ברוב המקומות, בסיום תפילת שחרית של שבת. הגאון מווילנה אומר, לא להשאיר את זה בשבת, להשאיר את זה רק בימים הנוראים ורק במועדים, כך הוא אומר. כל אחד יעשה כמנהגו, כמנהג בית אבותיו, כל אחד עושה לפי מנהג בית אבותיו. השיר הזה נקרא שיר הכבוד, שיר הייחוד, ענים זמירות ושירים הערוב.
שם יש המון בתים שמוזכר הצבי. אני לא חושב להסביר בית בית, אבל מי שאומר את זה, התפאר בי כי חפץ בי והוא יהיה לי לאתר צבי. עונה שאתם אשכנזים פה ברוך השם, אני רואה. טוב, רבותיי, אבל גם ספרדים אומרים את זה. היום עשרתי שיעור ושיעור והכל ספרדי, גם ספרדים אומרים. טוב, לכנו לכבוד. או, ומתו לו. אתה יפה מאוד. נווה הצדק. ילנה על ראש שמחתו. אתה רואה? מוזכר צבי. מה זה צבי? איזה צבי? הצבי של שיר השירים, הצבי של היופי. מה מונח כאן? נווה הצדק ירושלים. צבי תפארתו זה לא צבי עם קרניים. רצונו. רצון של האדם זה נקרא צבי. גם רצון שלו. בקיצור, צריך ללמוד את שיר הכבוד, את שיר הייחוד. מה מדבר על הקדוש ברוך הוא, מה מדבר על כבוד. כל הדברים האלה צריכים לימוד. יש כאן צבי, צריכים לפתוח תיק ולראות מה זה הצבי הזה. בואו נתחיל בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. כדי, שאלה גדולה. השלה הקדוש מדבר על זה. בואו רבותיי, בואו ננסה בסייעתא דשמיא ללמוד כאן דבר נפלא. רבותיי, אם תשאלו כל אדם כמה ראשי תיבות הוא מכיר על המילה אלול, אני בטוח שהוא מוציא על המקום, כמה? 10. בטוח, 10 הוא מוציא. הראשון, כולם מכירים. אני לדודי, יפה מאוד. אבו דרהם אומר, אני לדודי ודודי לי, זה הראשי תיבות של אלול. יש לך 4 יהודים, ו4 יהודים יש לך, כנגד 4 יהודים זה 40, כנגד 40 יום. יופי, אז יש לך שם 40, מסודר כנגד זה. הפסוק הבא שכולם מביאים, גם במשנה ברורה מביא, איש לרעהו ומתנות לאביונים. מה זה בא לומר? אתה רוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, אתה לא יכול להמליך אותו עם פירוד, אתה חייב להמליך אותו עם אחדות, איש לרעהו. ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם, כולם יהיו ביחד, יחד שבטי ישראל. אז זה אחדות. ומתנות לאביונים, זה הזכות של הצדקה, כמו שנאמר, צדקה תציל ממוות, הצדקה מסייעת לעשות את הדברים הטובים. יפה מאוד. זה דרשה נוספת שמופיעה, היא מופיעה בהרבה מפורשים, ראיתי זה בספסמס כמה פעמים, הוא מביא את זה על הפסוק, ומה לשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך. את לבבך ואת לבב, ראשי תיבות אלול. יפה מאוד. ראיתי מישהו שמביא, פסוק בקהלת, מדום הרעיון יפה שלא ראיתי אותו עד עכשיו, קהלת פרק א' פסוק י' ג', ונתתי את ליבי לדרוש ולטור בחוכמה. את ליבי לדרוש ולטור, ראשי תיבות, אלול. יפה מאוד. שמה? לדרוש ולטור בחוכמה, לטור, כותב הלקט יושר, אלול, המקור שלו מלטור, כמו שכותב התרגום, מה? אומר התרגום, וישובו מטור הארץ, ויתורו, אומר ויעללון. זה היה כתוב, ויעללון, זה אלול. השם אלול, זה לשון לטור, לחפש. אתה מחפש איזה עבירות אתה נכשל, ואיזה עבירות אתה לא עושה, איזה מצוות אתה לא עושה כדי בית. אתה מחפש, אתה בודק את עצמך, מה צריך שיפור, מה לא צריך שיפור. יפה מאוד. ונתתי את ליבי לדרוש ולטור בחוכמה. תבדוק עכשיו, אתה נמצא באלול, בבקשה תבדוק מה אתה צריך לשפר. יפה מאוד, רעיון יפה. טוב, אני רוצה לקחת עוד ראשי תיבות. מה? כן, יש הרבה ראיות, יש ונפש, שמתי לך מקום, יש הרבה מקומות, אני לא הולך עכשיו. מישהו אמר לי שהוא ראה איזה חוברת עם כמה מאות פירושים על אלול, ראשי תיבות של אלול. אני לא הולך עכשיו לעבור על כל הפירושים. אנחנו מה שנקרא רוצים בקטנה לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. ישנו רעיון נפלא שרומז על חודש אלול, והוא בעצם פסגת יום הכיפורים. זה לא קשור לאלול, אבל הולכים אל הפסגה. ביום הכיפורים, בעזרת השם, הלוואי אומן, נזכה השנה כבר לראות את בית המקדש יורד, בעזרת השם, עם ביאת משיח תתקנו, ונראה כבר השנה את הכהנים בעבודתם. הכהן הגדול נכנס לעבודת יום הכיפורים בשחיטת הפר והפר והשעיר. הוא לוקח מדם הפר ולוקח מדם השעיר ומזה על הפרוכת 8 פעמים. 1 למעלה ו7 למטה. זה עזה, גם מדם הפר וגם מדם השעיר. הקדוש ברוך הוא אומר, להזות מדם הפר ומדם השעיר. רבותיי, למה מזים 1 למעלה ו7 למטה? למה לא 3 למעלה ו4 למטה? או 4 ו4, חלוקה, מה זה 1 למעלה ו7 למטה? התשובה, אני אומר את התשובה הפשוטה. לקדוש ברוך הוא יש חלוק, שלחלוק הזה קוראים אז. מופיע במדרש ילקוט שמעוני בפרשה שמיני. סליחה, בפרשת בשלח. זה מופיע בקליוקו בפרשה שמיני.
ויהי ביום השמיני, אומר שם הקליוקו, ויהי ביום השמיני, זה הקשר לעניין של אז. איפה נכנס העניין של אז? אומר הזוהר הקדוש, לקדוש ברוך הוא יש חליפה, שכל החליפה שלו יש עליו כתובות. אז ישיר משה, אז ימלא שחוק פינו, אז תשמח בתולה במחול, איפה שכתוב אז, כתוב לו על החליפה. יפה מאוד. בשנחרב בית המקדש, הקדוש ברוך הוא לקח את הבגד, קרא אותו לחתיכות, שנאמר ביצע אמרתו. לקח את החליפה שלו, אמר, זה הבגד שלו, וקרא את זה לחתיכות. שואל הזוהר, מה זה הבגד הזה? שכתוב עליו כל אז, מה הבגד הזה? אומר הזוהר, אז זה ראשי תיבות, אחד למעלה ושבע למטה. סליחה, אומר הזוהר, סליחה, אז אחד רוכב על שבע. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא למעלה, רוכב על שבעה ריקים. אז לכן, כשעם ישראל ראה את הקדוש ברוך הוא, כיצד כל החלקים, הפאזל הגדול, מתחבר, אמרו, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם. זה פירוש הדבר. אחד למעלה ושבע למטה, זה אז. יפה מאוד. אמרנו לקדוש ברוך הוא, יש חליפה שנקראת בשם אז. כל השמות אז נמצאים שם. יפה מאוד. אחרי שלמדנו את זה, נוכל להבין מה ראשי תיבות. אומר הספר שבילי פנחס, באחד המאמרים שלו על יום כיפור, הוא אומר, אלול, ראשי תיבות. אחד למעלה ושבע למטה. מה זה אחד למעלה ושבע למטה? יש לך אחד למעלה ושבע למטה, זה אלול. כי העבודה של הפסגה של האלול זה אחד למעלה ושבע למטה. מה זה? רבותיי, מי שלמד גמרא סוכה יודע. של היצר הרע יש שבע שמות. שבע שמות יש לו. הוא נקרא רע, הוא נקרא אראל, והוא נקרא בשם תמה, ונקרא שונא, ונקרא מכשול, ונקרא אבן, ונקרא ספוני. כל אחד קרא לו שם. הקדוש ברוך הוא קראו רע, משה קראו אראל, דוד קראו תמה, שלמה קרא לו שונא, ישעיה מכשול, ואחרי זה יחזקאל אבן, ויואל קרא לו צפוני. כך מופיע. יש לנו שבע שמות ליצר הרע. שבע שמות ליצר הרע, זה לא הפשט. שהוא רוצה לקבל משכנתה, אז הוא מחליף שמות. לא. מה זה השבע שמות האלה? שבע שמות האלה זה שבע כוחות שיש ליצר הרע. ליצר הטוב יש רק כוח אחד, יצר הטוב. זה יש לו, אין לו שבע שמות. עומד אדם לפני הקדוש ברוך הוא, בימים הנוראים, ואומר ריבונו של עולם, שמת אותי במדרש, במגרש לא סימטרי. למה? שבע מושכים אותי למטה, אחד מושך אותי למעלה. אז איך אתה רוצה שאני אתגבר? אני לא יכול להתמודד במצב כזה ששבע כוחות של רע מושכים אותי למטה ואחד מושך אותי למעלה. זה לא יעמוד במבחן המציאות. אמנם הטענה היא לא נכונה. למה הטענה היא לא נכונה? כי למלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. בכל מצב אתה לא יכול מול היצר רע. הוא היצר רע מלאך ואתה בן אדם. מה אתה צריך? עזר שמיים. אז מה צריך ליצור? ריבונו של עולם, תעזור לי. אז אתה לא יכול להגיד למה לא צעקת. תצעוק. תצעק, יבוא מנוף, ייקח אותו למעלה. שמה יש מנופי אבי? כדי שאבא ייקח אותך למעלה. הוא מושך אותך למטה, תקח את המנוף אבי, ירים אותך למעלה, הכל בסדר גמור. יש את המנופים המתאימים. הטענה היא לא נכונה, אבל בתור סנגוריה אפשר להשתמש בזה. כי מה שאולן, תכיר איפה אנחנו נמצאים. אני לא רוצה להשתמש בטענה הזאת, אבל כולנו מכירים. ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. מה הם אמרו לקדוש ברוך הוא? מה אתה מתנחם על האדם? בשביל מה בראת אותו בכלל? שלח אותנו למטה, אנחנו תראה, אנחנו עמידים בפני כל החטאים כולם. בבקשה, בכבוד אתם יכולים לרדת למטה. רק ירדו למטה, ויראו בני האלוקים את בנות האדם וחטאו. נו, אמר הקדוש ברוך הוא, אמר שלם, סליחה. אומר, בואו, אנחנו רוצים לעשות תשובה לחזור. אומר, אין לחזור. אתם נשארים פה, לא חוזרים בחזרה. אין לחזור בחזרה. אלה שתי המלאכים שיושבים איפה? עזאזל הם יושבים, מוזה ועזאזל, שתי המלאכים יושבים שם, לא נתן להם לחזור. פירוש דבר, זה לא פשוט. הקדוש ברוך הוא יודע איפה הוא שם אותנו, ויודע עם מה אנחנו מתמודדים, ולכן הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, אבא שלנו. ולכן הוא אומר, רבותיי, יש לי מנופי אבי. אבא יכול לעלות אותך למעלה, רק תצעק, אבא, תעזור לי, אני רוצה להילחם, הקדוש ברוך הוא יעזר. אבל הוא יודע איפה אנחנו נמצאים. הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, רבותיי, אל תרדו למטה, שלא תחשבו למטה, מלמעלה נראה לכם הכל סטרילי. לא פשוט להיות פה למטה. אתם רוצים? בבקשה, תקבלו עזר שמיים, תילחמו. בסדר גמור, עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה להביא עוד ראשי תיבות אחד. הראשי תיבות הבא לקוח מספרו של רבי יעקב אבוחצירא, האביר יעקב, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, בספרו שערי ארוכה. הוא כותב כך, אלול,
זה ראשי תיבות. אני דומה דודי לצבי או לאופר. לצבי או לאופר, ראשי תיבות אלול. יש לנו שני למדים, ובאמצע יש א' ו'. א' ו', תמלו שני למדים, זה אלול. אלול דומה דודי לצבי או לאופר. יפה מאוד. או, התחלנו להבין למה כשפותחים את חודש אלול, קיבלנו ארבע צבעים בפסוק אחד. ארבע צבעים, כי העבודה של חודש אלול תמונה מסביב לצבי. הקדוש ברוך הוא בחלק שלו, ואנחנו בחלק שלנו. אז בוא בעזרת השם, בוא נלמד מה החלק שלנו בעבודת הצבי, ומה החלק של הקדוש ברוך הוא בעבודת הצבי. רבותיי, את הדברים נתחיל בעזרת השם משאלתו של היערות דבש, בחלק א' דרוש י' ב'. שואל היערות דבש, בתחילת ספר שמואל ב', כאשר סופד דוד המלך לשאול, הוא אומר לו כך, הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים? שואל הספר יערות דבש, שאלה נכונה מאוד. חלק מהשבטים קיבלו תואר של בעלי חיים. יהודה קיבל תואר של אריה. יששכר קיבל תואר של נחמור. נפתלי קיבל תואר של מה? איילה. דן קיבל תואר של נחש. יפה, כל אחד קיבל. יוסף? שור. יפה מאוד, כל אחד קיבל. מה קיבל בנימין? זאב, בנימין זאב יתרף. שואל הספר, יערות דבש, לא הבנתי, אז מה אתה אומר לו, הצבי ישראל על במותיך חלל? תגיד לו, הזאב ישראל על במותיך החלל, הוא זאב, ואתה דוחים לו את השם צבי, צבי זה לא שלו. גם אין צבי, אבל אם תיקח את האיילה למשפחת הצבאים, זה שייך לנפתלי, זה לא שייך אליו. אז מה אתה נותן לו תואר שלא שייך אליו, אתה קורא לו צבי? כך שואל הספר, יערות דבש, שאלה נפלאה ביותר. רבותיי, שאלה נוספת שצריכה להישאל, הגמרא במסכת כתובות קי"ב, שהגמרא מדברת בשבחה של ארץ ישראל, יש שם כמה עמודים שהגמרא מדברת בשבחה של ארץ ישראל, אומרת הגמרא, מהי דכתיב, ואתן לך ארץ חמדה נחלת צבי, אם שלה ארץ ישראל לצבי, למה? מה הקשר בינה לבין הצבי? אז רש"י כותב, שם לא כתוב נמתח האור, שם כתוב דבר אחר. שם מוזכר כאן שארץ ישראל, שהצבי הזה אין אורו מחזיק את בשרו, אף ישראל מחזיקה פירותיה. אבל החלק השני שכתוב שמה, שהצבי רץ מהר, והפירות של ארץ ישראל נשלים במהירות. ככה כותב גם רש"י בפרשת ויחי על נפתלי, איילה שלוחה, אומר שם רש"י, מה הכוונה? הוא אומר לגבעת גינוסר, בקעת גינוסר ששייכת לנפתלי, שבירותיה מתבשלים מהר. כך הוא כותב. בגמורה בגיטין, בדף נ"ז, אמר אולה, אני הלכתי לבקר את המקור שנקרא הר המלך, מה שנקרא בשפה של הגמרא בגיטין, טור מלכה. על תרנגול ותרנגולת מה? חרב טור מלכה, יפה מאוד. אמרו לי 60 ריבו עיירות היו בהר המלך. הר המלך כלל 60 ריבו עיירות. הייתי שם, אומר אולה, אי אפשר להכניס שם 60 ריבו מקלות. לא 60 ריבו עיירות, 60 ריבו קנים אי אפשר להכניס שם. איפה הבאתם את זה 60 ריבו? אמר לה וצדוקי לרב חנינה, שקורי משקריתו. שיקרתם אותנו שיש שם, אין שם מקום לכלום, מה אתה אומר? אומר לי, ארץ צבי כתיב בה, הארץ הזאת ארץ צבי, מה צבי? אין אורו מחזיק את בשרו, אף ארץ ישראל, בזמן שיושבים עליה רבחה, היא מתרחבת, בזמן שאין יושבים עליה גנדה, היא מתכווצת. אז מה יש לנו כאן? הארץ הזאת מתכווצת ומתרחבת, מתכווצת ומתרחבת. מה? עוזבים האנשים, היא מתכווצת. דלים ארוך השם מתרחבת, אז ארוך השם מתרחבת הארץ הזאת, נכון? ברחוב אחד, שהיה לך פעם, היה רחוב עם 10 וילות, היום ברוך השם גרים ברחוב הזה 7,000 אנשים, אה? אתה מכיר מהרחוב אחד, 8 גורדי שחקים, כל גורד שחקים כזה, 200 משפחות, ברוך השם, כל 3 קומות בית כנסת, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. זה מה שנקרא, הארץ הזאת מתרחבת, ארץ הצבי, לא לרוחב, לגובה, ברוך השם, המחאה יהיה בסייעתא דשמיא. טוב, זה ארץ הצבי. עד כאן הדברים שיש לנו לגבי העניין הזה. אז ארץ הזאת נקראת ארץ צבי. רבותיי, למה צבי? מה פתאום צבי? או שמבשל את פירותיה, כמו שצבי רץ מהר, או בגלל שהיא נמתחת. כי אם תוציא את הבשר של הצבי, ואחרי זה, אחרי שהוא מת, תנסה לסגור אותו, זה לא נסגר. כל מה שהוא חי, אז זה נמתח לפי האוכל. יפה מאוד. טוב. רבותיי, רבי יהודה בן תימא אומר, משנה באבות, בפרק ה', אומר רבי יהודה בן תימא, הווה אז כנמר וקל כנשר, ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים. רבותיי, רבי יהודה בן תימא בחר 4 בעלי חיים. אחד מהם שהוא בחר אותו זה צבי, יפה מאוד. רבותיי, אני חס וחלילה לא חולק על רבי יהודה בן תימא. רבי יהודה בן תימא,
רבי יהודה בן תימא אומר, הטור פתח איתו את הספר שלו, ארבע טורים, הוא פתח במשנה הזאת של רבי יהודה בן תימא. רבותיי, הצבי הוא הרץ מספר אחד בעולם. הנשר, אף הכי גבוה אני מביא. האריה, באמת הכי... הנמר הוא אז. רבותיי, הוא לא רץ הכי מהר. מי רץ יותר מהר ממנו? צ'יטה, יפה מאוד. צ'יטה או ברדלס. זה המשפחה הזאת. הברדלס, אני חושב, זה הבעל של הצ'יטה. טוב, בקיצור, הם רצים מהר, מה בחרת בו? אז היא שאומרת לי, לא, הצבי הוא דתי. מה, תכניס לו צ'יטה? זה הצבי הוא משלנו, מה קרה לך? מותר לאכול אותו? תכניס אותו, מה קרה לך? מה פתאום? אמרתי לו, למה, הנשר דתי? והאריה גם לא. ומה עוד? והנמר גם לא. אז מה יהיה עוד אחד? אומר לו, צריך דתי אחד. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים לקחת את העניין הזה ולהבין למה התנא בחר דווקא בצבי ולא סתם את הצ'יטה. רבותיי, כדי להבין את הדברים, עוד שאלה אחת, בגמרא בקידושין דף פ"ב. אומרת הגמרא, אומר רבי שמעון בר בלוזור, מימיי לא ראיתי צבי קייץ ולא אריה סבל. בחיים שלי לא ראיתי צבי קייץ. מה זה קייץ? קייץ זה שומר על שדה של תאנים. בחיים שלי לא ראיתי צבי שומר על תאנים, וגם לא ראיתי אריה סבל. יפה מאוד. פעם ראית צבי אופטיקאי? גם לא. ואינסטלטור? גם לא. אז מה אתה אומר, לא ראיתי צבי קייץ? גם אין אינסטלטור, יש בחור שקוראים לו צבי, הוא אינסטלטור, זה אני מבין. אבל צבי הוא לא אינסטלטור, ולא אופטיקאי, ולא איש הייטק, וגם לא מחשבים. הוא גם לא עובד מחלקת תברואה. מה הבנתי? מה התלבשת על זה? בעולם לא ראיתי צבי קייץ. לא ראית אותו לא קייץ, ולא נגר, ולא סנדלר, ולא שום דבר. מה אתה רוצה ממנו? התשובה לכך היא פשוטה, אומר הרשש. למה בחרו את הצבי דווקא להיות קייץ? כי קייץ זה שומר על שדה. אדם ששומר על שדה צריך כושר, לעבור ממקום למקום במהירות. לראות למה, אם הוא הולך לאט, אז עד שהוא יגיע לצד השני, אפשר לפלח משם את כל התאנים. מה הוא צריך לעשות? לעשות רונדולים, זה לא כמו היום יש מצלמות. פעם לא היה מצלמות, אז מה צריך לעשות? כל הזמן פטרולים מסתביר. אז מה הצבי? הצבי הוא מהר, הוא יודע לרוץ, אז זו התכונה של שומר. עוד אומר הרשש במקום, הצבי יש לו תכונה שמה? שהוא יושן, יש לו עין אחת פתוחה, אין לך דבר טוב לשומר, שגם אם הוא נרדם לרגע, אז מה יש לו עין אחת פתוחה? זה לא משטרה שהם נרדמים עם שתי עיניים. יש לך עין אחת פתוחה, יפה מאוד, סייעתא דשמיא. טוב, אז למדנו כאן, ברוך השם, היום שיעור של גן חיות, זה תרומה לסנפרוסט, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. טוב, רבותיי, בואו נלמד קצת בסייעתא דשמיא את הסוגיה הזאת קצת יותר לעומק. רבותיי, בא הספר יערות דבש ושואל שאלה, למה שאול נחשב צבי ולמה הקדוש ברוך הוא נחשב כצבי שהוא יושן עם עין אחת, באיזה עין הוא יושן? אומר הספר יערות דבש, הנה אומרו חז"ל בשיר השירים על הפסוק ודמה לך לצבי, מה הצבי הזה? בשעה שהוא יושן אינו אחת פתוחה ואינו אחת קמוצה, כך בשעה שישראל עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, מביט בהם בשתי עיניו, שנאמר אין אי השם אל צדיקים, ובשעה שאין עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, הוא מביט עליהם בעינו אחת, שנאמר הנה אין השם אל יראיו. כשאנחנו עושים רצונו של מוקוים, אז הוא מסתכל עלינו בשתי עיניים. כאשר אנחנו לא עושים רצונו של מקום, פירוש דבר עין אחת. רבותיי, מה למדנו כאן? שהצבי מדמה את עצמו למה? למצב שאין אנחנו עושים רצונו של מקום. שמה? שעין אחת פתוחה. אז זה פירוש עבר המהות של הצבי. אומר היערות דבש, ואולי נקדים לו הקדמה. אומר היערות דבש, תשמע, התכונה של מלך היא תכונה שמחייבת אדם שיהיה קר רוח ולא כועס. למה? למלך יש המון דברים על הראש. איך אומרים בחז"ל? אם יהיו כל היערות קולמוסים וכל האגמים דיו, אי אפשר להחזיק, לרשום את כל מה שנמצא על הראש של המלך. כל כך הרבה דברים יש לו על הראש. ולפעמים יש לו הרבה דברים על הראש, ומה? ואתה מוציא אותו מהשלווה, או קורה משהו, הוא נכנס לטרנס, הוא לא יודע מה לעשות, סכנה גדולה. מה אתה צריך? אתה צריך אדם קר רוח, לא אחד שנכנס לדיכאון אחרי שלושה חודשים בתפקיד. אתה צריך אחד שיודע לעמוד בתפקיד שלו, לא יודע מה, צריך אחד יושב על הכיסא. אומר היערות דבש, דע לך, מלך חייב להיות אדם עם קור רוח, אי אפשר להוציא אותו מהשלווה. אומר היערות דבש בזהירות עצומה, מוישה רבינו, אדון כל הנביאים, התמנה למלך, למה נאסר עליו להיכנס לארץ ישראל? אתה יודע למה? כותב הרמב״ם, כי הוא אמר על עם ישראל, שמעונו המוירים.
אמר שימון האמורים, אומר הקליוק, אומר הירות דבש, לכן הוא מביא זה בשם הרמב״ם, במורה לבוכים, לכן הוא לא זכה להיכנס לארץ ישראל. עד כאן הדברים של הירות דבש. אומר הירות דבש, אני לא אכנס לכל השאלות שיש על המאמר שלו, אבל הוא אומר דבר נפלא. כשספד דוד המלך את שאול, הוא כינה אותו בשם צבי. מה המיוחד של צבי? כותב הירות דבש, אני רוצה לגלות לך, שלצבי אין כיס מרה. אין כיס מרה. למה אין כיס מרה? כי הגמרא במסכת ברוכס, דף סמך א' עמוד ב', אומרת שהכבד כועס, והמרה זורקת בו טיפה ומרגיע אותו. כך אומרת הגמרא. הכבד הוא הכועס, והמרה זורקת בו טיפה ומרגיע. יש הרבה אנשים שצריכים שם ממטרה. אבל באופן עקרוני, הגמרא אומרת שטיפה אחת מרגיעה את הכבד. כך אומרת הגמרא. אומר השולחן ערוך, יורדיה, סימן מבית, אומר השולחן ערוך, דע לך, לצבי אין מרה. לא לצבי ולא לאייל. אתה שוחט אותם, אתה מחפש את המרה, אין מרה. למה אין מרה? כי הוא לא כועס. צבי לא כועס, לא צבי ולא אייל, שניהם לא כועסים. אם לא צבי ולא אייל לא כועסים, והוא אמר ששאול המלך לא כעס, ואל תשאלו אותי מהחנית, אל תשאלו אותי שאלות. אני אומר לכם מה הוא אומר. שאול אומר דוד המלך, לא ראיתי אותך כועס, לכן הם מכנה אותו בשם מה? הצבי ישראל, אתה צבי. בחיים לא ראיתי אותך כועס, אתה צבי. זה המידה הנפלאה. רבותיי, למדנו כאן דבר נפלא, שצבי לא כועס. אומר הספר, יערות דבש, מה אמרת שצבי, מה המידה שלו? אין השם אל יראו, מה בשתי עיניים? מתי? כשעם ישראל מתנהג בסדר. אז הוא דן אותם בשתי עיניים, בעין ימין וביד שמאל. אבל כאשר הוא כועס עליהם שהם לא מתנהגים בסדר, אז מה? הקדוש משתמש בעין אחת. באיזה עין? בעין ימין. גם כשהוא כועס, הוא מוציא את עין ימין, עין של חסד, לא של דין. החסידה עומדת על שמאל, היא לא עומדת, על ימין היא מקפלת. אבל עכשיו האייל והצבי, על מה הם עומדים? העין אחת סגורה. ועין אחת פתוחה, עין ימין, זאת העין הזאת. אם ככה יוצא שמה, שללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא, והמידה שלו הוא כצבי, וצבי אין בו כעס, צבי לא כועס. ומצבי לא כועס, זה המידה שמצא הקדוש ברוך הוא, מצא דוד המלך על שאול, ואמר לו, הצבי ישראל, כי מעולם לא ראיתי אותך כועס. עם אלה הדברים, רבותיי, למדנו כאן יסוד, ואני רוצה ברשותכם לפתוח מכאן יסוד. רבותיי, בספר שמן ראש, הוא עומד על רעיון נפלא ביותר, נקרא אותו בפנים, אומר השמן ראש. בפרשת שבוע שעבר, אומרת התורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. אתה יכול לאכול, אומרת התורה, ואכלת ושבעת וברכת. אומר הספר שמן ראש, בפרשת השבוע נאמר, כי ירחיב השם אלוקיך את גבולך, כאשר דיבר לך, ואמרת אוכלה בשר, כי תאווה נפשך, לאכול בשר, בכל אבת נפשך תאכל בשר, כי ירחק ממך המקום, אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל כתאכלנו. מה נכנס פה אומר, כאשר ירחק ממך המקום כצבי וכאייל? אומר הספר שמן ראש, נאמר בספר שמות, ויאמר משה, בתת השם בערב בשר לאכול ולחם בבוקר לסבוע. אומר רש"י, בשר לאכול ולא לסבוע. לימדך תורה דרך ארץ שאין אוכלים בשר לסובע. בשר לא אוכלים בסובע, לחם כן, זה מה שנאמר בפסוק, נתן לכם בשר לאכול ולחם לסבוע. בשר אוכלים אבל לא כדי סובע, למה לא? אומרת הגמרא בגיטין, אומר לילי, יואו לרב נוסן, אכול שליש ושתי שליש והנח שליש. תאכל שליש בטן, תשתה שליש בטן ותשליש תשירק. למה? אומרת הגמרא, אתה יודע למה? שאם תכעוס, תעמוד שליש בטנך ריקה. למה? כי הכעס מה? ימלא את הבטן שלך בכעסים של הכבד. אם תמלא מאיך באכילה ושתייה שתיכוס, תיבקע הבטן, היא תתפוצץ לך הבטן. אז לכן מה? תשאיר חצי ריק. גם אם תיכוס, הזמן שנקרא, ייכנס על האוויר הריק שבבטן. פירוש הדבר שאסור לנו לאכול בשר כדי שובע. לכן אומרת התורה, לחם תאכל לשובע, בשר לא. לכן הוא אומר, בשעה שנתנו לנו את המן, מה כתוב בפסוק? לחם אבירים אכליש. מה היה לנו במדבר? היה לנו לחם אבירים. מה זה לחם אבירים? מה זה? לחם שנבלה באיברים, אומרת הגמרא ביומה. אומרת התורה, ולחם בבוקר לסבוע. את זה אתה יכול למלא את כל הבטן שלך עם מן.
זה התפוצץ, וזה לא התפוצץ, למה לא? כיוון שהלחם הזה נבלע באיברים, אם הוא נבלע באיברים, אז אין לך בעיה ששליש בשר ושליש מים ושליש אוויר. למה? אתה יכול לאכול אותו כי זה נבלע באיברים, הכל בסדר גמור. אומר הספר שמן ראש דבר נפלא ביותר, בוא ותראה שהתורה מצווה אותנו ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. איפה אתה יכול לאכול ולסבוע? ואכלת ושבעת וברכת רק איפה? על הארץ הטובה אשר נתן לך, רק בארץ ישראל. למה בארץ ישראל? בסיבה פשוטה מאוד. כי הגמור בן הדורים בדף חב מביאה סיפור. אולה עלה מבבל לארץ ישראל. נתלבו אליו שני אנשים. שני האנשים האלה נקראים בני חוזה, אומר רשי, הם היו יהודים. יהודים היו. איך הם רבו בדרך? קם רבו בדרך, קם חד ושחטה לחברי. קם אחד והרג את החבר שלו. אולה היה איתו ביחד. שואל הרוצח את אולה, תגיד, עשיתי טוב שהרגתי אותו? בטח עשית מצוין. מה יגיד לו? לא עשית טוב, אז הוא גם ישלח אותו לעולם שכולו טוב. אז הוא אומר, בוא, עשית מצוין, מצוין, עשית, יפה מאוד. הוא בא לארץ ישראל, אומרת הגמרא, הוא בא לארץ ישראל, בא לרבי יוחנן, ושואל אותו, מה עשה טוב, מה שהוא אמר לו? בוא לומר, מה עשית? לא להגיד לו, מה רצית? היית אומר לו שהוא עשה לא טוב? לא היית רואה אותי, מה קרה לך? טוב מאוד, הכל בסדר גמור, תזרום, הכל בסדר, יפה מאוד. שואלת הגמרא, איך יכול להיות שהוא הרג אותו? למה? כתוב בתורה בפרשס כיסובוי, אומרת התורה, ונתן לך השם שם לב רגז. פרשס כיסובוי, בעזרת השם, שבועיים לפני ראש השונה, מה זה לב רגז? מה זה ונתן לך שם? איפה זה שם? בבבל, בבבל ייתן לך לב רגז, אבל בארץ ישראל לא, בארץ ישראל אנחנו מוגנים, הכל בסדר גמור. בארץ ישראל אין לב רגז, מה שאתם רואים פה, אנשים מתרכזים, הם לא שייכים לארץ הזאת. פה כולם רגועים, ברוך השם. איפה יש לב רגז? בבבל, אומרת הגמרא, בבבל כתיב. יוצא שבארץ ישראל לא מתרכזים. אם בארץ ישראל לא מתרכזים, אומרת התורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, איפה? על הארץ הטובה אשר נתן לך. כאן אתה יכול לאכול כדי שביעה. למה? כי כאן יש בעיה שמה? שצריך להשאיר שליש בטן פתוח. למה צריך להשאיר שבן פתוח? כי אם תרגל, בארץ ישראל זה לא שייך, כי אין פה לב רגז. אם אין פה לב רגז, אז זה מילא, מה? אתה יכול לאכול כדי הסובה. אם ככה רבותיי יוצא, שארץ ישראל אין בה רוגז. אם אין בה רוגז, אז היא דומה לצבי. לכן הארץ הזאת נקראת בשם ארץ צבי. למה קוראים לה ארץ צבי? אתה אמרת, הבשר מתרחב. אמרת, מתרחב, מבשלים פירותיה. אומר חתם סופר לא. כי בארץ הזאת אין כעס, ובארץ הזאת אין כעס, אז מה? אז זה דומה לצבי שאין לו מרה. למה אין לו מרה? כי הוא לא כועס, כי אם היה כועס, אז צריך מרה. אין לו מרה כי הוא לא כועס, זה המידה של ארץ הצבי. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא סביב העניין הזה. ועכשיו, בעזרת השם, בואו וניגש בסייעתא דשמיא אל הנושא שלנו. רבותיי, אנחנו נמצאים בימי ההכנה לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. אומר לנו רבי יעקב אבו חצירה בספרו, דע לך, אלול נרמד במילים, מה? דומה דודי לצבי או לאופר הילים. הקדוש ברוך הוא בימים האלה, שמראש השנה ועד אחר ימי הדין, 51 יום, דומה דודי לצבי או לאופר. למה לצבי או לאופר? למה? כי הקדוש ברוך הוא לא כועס. לא רק מה שכתוב בתורה, מה שכתוב בחז"ל, בגמרא במסכת ברכות, שכל אותם ימים שניסה בלעם לקלל את ישראל, לא עלה בידו, מה הוא אומר? מה אקוב לא כבו אל ומה אזום, לא זעם השם. אפילו הדקה של קל זועל בכל יום, לא היה בימים האלה. לא זועם. החודש הזה, דוי מדוידי לצבי, בחודש הזה של אני לדודי ודודי לי, דומה דודי לצבי או לאופר, שלהם אין להם כיס מרה, כי שניהם לא כועסים. הקדוש ברוך הוא דומה דודי לצבי, אין בו כעס. מתי? לא רק שאין בו כעס, גם בשעה שישראל לא עושים רצונו, לא עושים רצונו. מה אומר לנו הזוהר, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא דומה לצבי, הוא מתרחק, אבל מה הוא עושה כל רגע? מסתכל אחורה. הוא אומר, אני לא עוזב אתכם, שלא תחשוב שעזבתי אתכם, לא עזבתי אתכם, אני איתכם כל הזמן. הקדוש ברוך הוא רץ קדימה, אבל ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים לכלותם, מה פתאום? אני לא עוזב אותם, אני כל הזמן איתם. גם במצב שהם לא עושים רצונו של מקום, אומרים חז"ל, הצבי עם עין אחת פתוחה.
עין אחת פתוחה, איזה עין? אומר לנו יערות ואש, עין של רחמים. הוא כל הזמן מרחם, זו המידה שלו. יוצא שדומד את צבי, דודי לצבי או לאופר, ראשי תיבות אלול, הוא בא להגיד לך שהקדוש ברוך הוא בחודש הזה, חודש אלול, הוא המידה שלו, אני לדודי ודודי לי, דומד דודי לצבי או לאופר, אין בו שום כעס. למה? כי הקדוש ברוך הוא בעזרת השם הולכים לקבל את התשובה, הולכים לשוב בתשובה שלמה, ואנחנו באים עם ארגזים, יש אנשים שבאים עם שקית ניילון, יש אנשים באים עם קונטיינרים, קונטיינרים של עבירות, לבוא לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, בבקשה, זה עשיתי, בבקשה, תלחץ אנטר ותמחוק. מה? מה קרה? אתה בסדר אתה? מה קרה לך? היית מביא שקית אוכל עם שני עבירות קטנות מהפירורים שלו, הבנתי אותו. מביא לי קונטיינרים, רכבת מסע עם עבירות, ואתה אומר לי, תלחץ אנטר? מה יגיד הבן אדם? ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא, אני יודע שאתה לא תמחה לי. הלו. אומרים חז"ל וכתוב בספר הזה, נעים אוי שיאמרו החדש, עמוד פ"ו בשם דברי מועד. רבותיי, בטח עוד לא, תקראו את זה בפנים, תראו כמה דברים נוראים. רבותיי, כנסת ישראל נמשלה לאישה של הקדוש ברוך הוא, נכון? נכון, נמשלה לאישה של הקדוש ברוך הוא. מאיפה אנחנו יודעים? מאיפה? פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. מה כתוב בתורה? אינך יפה, רעייתי. הכנסת ישראל נקראת יפה. הקדוש ברוך הוא, שלמה המלך אומר, הקדוש ברוך הוא קורא לנו רעיה. בשום מקום לא תמצאו שהקדוש ברוך הוא קורא לעצמו בעל שלנו. בשום מקום. אין שם בעלי, בשיר השירים. איך קוראים לו? דודי. דוד, הוא דוד. אנחנו עדי עדות אשכנז ביום הכיפורים, בכל אחת מהתפילות, אנחנו שרים את זה ביחד. אנו עמך ואתו אלוקנו, אנו בניך. ושם בקטע האחרון אנחנו אומרים, אנו פעולתך ואתה יוצרנו. אנו רעייתך ואתה דודנו. אנחנו הרעיה ואתה הדוד. למה דוד? אומר הספר דברי מועד. רבותיי, אדם שנולד מקבל את הדודים במתנה. הוא לא צריך לעשות שום פעולה. הוא יוצא החוצה מרחם אמו, הוא יוצא ממנו, הנה, זה דוד דוד, דוד שלמה, יחזקאל, אברהם. בבקשה, נא להכין, זה משה ויהושע וזבולון. יופי. הוא עשה משהו בשביל זה, הוא רק יצא לאוויר העולם, שלושה אחים של האבא, שלושה... זה דודים, רבו. עד זיבול הבתייתא, אתה תקוע איתם. אתה לא יכול לעשות שום דבר, הם שלך על הנצח. בעל, זה כבר פרוצדורה אחרת. בעל, עד שאתה פוגש את האישה, ועד שברוך השם מוצאים חן זה בעיני זו וזו בעיני זה, ומתחילים להקים בית, וצריכים רחמי שמיים שזה גם יחזיק, בעזרת השם. צריכים להשקיע, זוגיות צריך להשקיע, ברוך השם. זה לא נרכש באופן אוטומטי. אבל האהבה שיש בין בעל ואישה היא האהבה הכי גדולה שישנה. לכן מה? אנחנו נקראים רעיה של הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא לא נקרא בעל. ולמה הוא לא נקרא בעל? רבותיי, איך קוראים לילד בר מצווה? איך קוראים לו? בר מצווה. איך קוראים לילדה שבת מצווה? איך קוראים לה? בת מצווה. איך קוראים לאחד שעושה הרבה עבירות? בעל עבירה. למה לא קוראים לו בן עבירה? כי בבין מצווה, המצווה היא שלך לנצח, אתה לא יכול להיפטר ממנה. היא שלך לנצח. בעבירה זה בעל, אתה יכול לגרש אותה. בעל, אתה יכול להגיד לו, אדוני, היה נעים מאוד, לך הביתה. אתה מגיע אלול, אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, תשמע, ריבונו של עולם, אתה לא בעל שלנו. אתה מה? אתה אבא שלנו, אתה דוד שלנו. אז אני בבקשה רוצה להתגרש מעבירות, לא רוצה אותם. איך? תשובה. בעזרת השם, ביום ראשון בערב, סליחות, תשובה, תעשה תשובה, כל הקונטיינרים ילכו, לחיים טובים מול שלום. האדם נשבר, אומר, ריבונו של עולם, אם אני מביא שקית, הבנתי, קונטיינרים? מה קרה? הוא יזרוק אותי לכל, לך מפה אתה עם כל העבירות שלך ביחד, מה? הבטחת לי שנה הבאה שאתה הכי צדיק בכל העולם, חזרת להיות הכי הרשע מכולם, מה קרה לך? אני אסלח לך. אדם יכול להיכנס לייאוש? אומרים לנו חזה לאלול, אז אתה יודע מה זה אלול? אלול זה אני לדוידי ודוידי לי. הדוד לא יזרוק אותך בחיים, זה קשר נצחי, אתה לא יכול להתפטר מדוד. דבר נוסף, דוימה דוידי לצבי או לאופר. הקדוש ברוך הוא לא כועס. בחודש הזה שצבי, כמו שצבי אין לו מרה, והוא לא כועס, ועיין אין לו מרה, והוא לא כועס. זה המידה המיוחדת של חודש אלול.
אתה מפחד לבוא לקדוש ברוך הוא? קדוש ברוך הוא לא כועס. קח את כל הקונטיינרים, תבוא לפני אבא, תגיד, אבא, יש חודש. תן לי צ'אנס לשנות, אני הולך להשתנות, אבא, תן צ'אנס. אל תפחד. אל תפחד, אתה מגיע לקדוש ברוך הוא. הזמן הכי גדול של אני לדוידי ודוידי לי, 40 יום של קרבה מיוחדת עם הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, איך שלמדנו את היסוד הזה, בא שלמה המלך ואמר, החודש הזה הוא בחינה של אני לדודי ולודי לי. זו בחינה נצחית, היא לא ניתנת לשינוי. אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא כל הזמן. מבעל אפשר להיפרד, אי אפשר להיפרד מבן. אי אפשר להיפרד מדוד, הם שלך לנצח והולכים איתך ביחד. רבותיי, אמר לנו חז"ל, אתה יודע מה זה הצבי? הצבי, גם כשהוא מתרחק, הוא מסתכל כל הזמן. גם כשהוא מתרחק, נראה לך שהוא עזב, הוא כל הזמן איתך. גם שעברת עבירות, אומרים חז"ל, אין השם אל יראיו, עין אחת שלא פתוחה, והעין הזאת היא עין של רחמים, אומר היער עוד דבש. להסתכל עליך ולקבל אותך בתשובה שלמה, זה היסוד הגדול. אומר הירושלמי במסכת שביס, מביא איזה הרמב"ן בפרשת ויחי, הנפתלי היה לה שלוחה. העשה במלך אחד, ששם את הצבי, כיסה לו את הקרניים, קרנה לו אותם בכסף, ושלח אותו לאפריקה. אחרי 13 שנה, חזר אותו צבי, שם לו את זה בקליים, גם הסימון, היום קוראים לזה הזיקון, נכון? יש כזה, אתה רוצה לבדוק יונים, איך אתה בודק, איך הם הולכים, מרחקים, מה אתה שם עליהם? אתה שם עליהם איזה כזה הזיקון כזה, עם השדר, איפה הם נמצאים? הוא שם עליו כזה כסף, לראות שזה הוא שם לו... אומר הרמב"ן, 13 שנה! והצבי חזר למקומו הראשון, 13 שנה. אומר הרמב"ן, הוא היה חוזר קודם, אבל הוא היה קשור. ברגע ששחררו אותו, הוא חזר בחזרה. ככה אומר הירושלמי בשביס, מביא איזה הרמב"ן, אפשר לראות את זה ברמב"ן, הנפתלי היה לשלוחה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא נקרא צבי, וגם כנסת ישראל נקרא צבי. אם כנסת ישראל נקרא צבי, היא תמיד תחזור בחזרה לקדוש ברוך הוא. אם יש אחד שעזב, זה סימן שהוא קשור כרגע ביצר הרע. ברגע שתתיר לו את זה, תתיר צרורה, תחתוך את הקשר הזה, אלך ואשוב האלישי הראשון. הם יחזרו בחזרה לאבא. זה הכוח של הימים האלה, ימים של קרבה של אלוקים. והקרבה של אלוקים הזאת, כמו שהצבי חוזר למקומו, ככה עתידים ישראל לחזור בחזרה למקומותיהם. רבותיי, רבי יהודה בן תימא בחר את הצבי. מה אומר לנו? קל כצבי, תירץ כצבי, גיבור קרי, למה צבי? רבותיי, מה יש לנו צבי? יכול להיות גם דברים אחרים. צ'יטה, שעת יותר מהר. אומרים רבותינו, תדע לך דבר אחד. הצבי, יש לו תכונה אחת. הוא כל הזמן רץ. כל הזמן הוא רץ. זו התכונה שלו. הצ'יטה רצה אחרי הג'ירפה, הסיקה את הג'ירפה, אכלה אותה, אחרי זה היא זומבי. יושבת לא זזה שום דבר, למה? היא שבעה, עייפה מלרוץ אחרי כל... 100 קמ"ש לשעה, רצה שעתיים כתפוס למר, כמובן אחרי שעתיים אתה צריך לנוח. איילה רצה כל הזמן, בלי הפסקה. בלי הפסקה, כל הזמן, היא רצה. כל רעש, עם יד בורחת. זו התכונה של הצבי, רץ כל הזמן. רבותיי, מה הצבי שר לקדוש ברוך הוא? מה הוא שר לו? ואני, בוקר ארנן חסדיך, מה הוא כותב שם בהמשך? הוא כותב שם, כי היית משגבי, הוא מנוס ביום צר לי. מה זה מנוס? הוא כל הזמן בורח. זה התכונה שלו. אומרת המשנה במסכת אבות, אומר הטור, תדע לך, אומר הטור, הווה רץ כצבי, לא כמו צ'יטה. אלא מה? כמו צבי, למה? צבי רץ כל הזמן. התכונה של יהודי לרוץ כל הזמן. למה? כי המשנה באבות אומרת לנו, מה היא אומרת? ורץ, אומרת הגמרא, למצווה, הוא בורח. אז מה היהודי? הוא כל הזמן רץ. או שהוא רץ למצווה או בורח מעבירה. אין מצב שהוא נח. לכן אמר רבי יהודה בן תימא, מה? ורץ כצבי, למה לא צ'יטה? אומר, צ'יטה הולך לנוח, פה לא נחים. כל הזמן רצים, זה התכונה שלנו. לא מפסיקים לרוץ, זה התכונה שלנו. רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה לקחת רעיון. התקשר אל היהודי השבוע מביתר, ואמר לי דבר נפלא, אני כל כך התרגשתי. בשבוע שעבר דיברנו פה בשיעור, מי שזוכר, על מצוות שאדם דש בעקביו. מצוות שאדם דש בעקביו. מה אמרנו מצוות דש בעקביו? מצוות קטנות, נראה לך, הבאנו את הגמרא ביומה. מים אחרונים הורגו את הנפש. מים ראשונים האכילו אדם חזיר. אתם זוכרים את הגמרא הזאת בעל פה, נכון? אומרת הגמרא,
אחד גנב מהחכמים את הארנק, פשוט הוא לא לקח מים אחרונים, לא ניגב, וזאת אמרתי, אסור לזלזל בשום דבר. יש מצווה, היא כל נקראת אלוקיך ישראל. אדם בא לתפילה, תלחוץ ידיים, תלחוץ ידיים, מה ביקשו ממך? תול ידיים. אין לך ספל, תקרא בלי ספל, תול ידיים. אבל יש אנשים, דופקים על הברז, שלוש דפיקות, אומרים כמו משה רבינו, דפק את הסלע. יש מים, אין מים, הכל אותו דבר. יש בית כנסת אחד שאני אתפלל שם לפעמים, יש שם הברז, לא עובד כבר 30 שנה. כולם עוברים שם, דופקים. דופקים. הם זכרו שלפני 50 שנה היה שם מים. דרך זה הם עדיין דופקים. פעם אחת שאלתי מישהו, הוא יכול לתת לי קצת מים ממה שהוא דפק. או שזה פעם ראשונה שהוא ראה שזה יבש, ברוך השם. דופקים. זה דיברתי בשבוע שעבר. התקשר אליי יהודי מביתר, לא ביקשתי רשות, אם לציין את שמו. אני יודע את שמו ויש לי מספר הטלפון שלו. כאשר אמר הרב, אני רוצה לספר לך סיפור. סיפור מיהודי אותנטי בלייב, הכי טוב. בשנה שעברה, בראש השנה תשפ"ב, קיבלתי על עצמי קבלה. מה הקבלה שקיבלתי על עצמי? קיבלתי על עצמי ליטול ידיים לפני התפילה. לא משנה מה יהיה. תבא, מנחם, מאירי, שחי, תבא, תול ידיים! בכלי, כל לקראת אלוקיך ישראל, תול ידיים! יפה מאוד. כל השנה עבד הכל חלק. שבוע שעבר, לקחתי את אשתי, מעיר ביתר, לקחתי אותה לרחוץ בחוף ימה של תל אביב. יפה מאוד. קחתי אותה לתל אביב, מה אני אשר לעשות בינתיים? אז אמרתי, אני עושה ג'וגינג, אז אני אלך בירקון, יש כזה מסלול כזה בירקון, מקניון הילון ועד שפך הירקון, איפה שהוא נפגש עם הים שם ברידינג, אני אעשה הליכה, שהם יגמרו להיות בים, אני אבוא לאסוף אותם. טוב, אורך השם, דמדומי חמה של תל אביב, החמה עומדת לשקוע, ומה צועקים? מנחה, מנחה, ברוך השם, איפה נמצאים היהודים שומרי תורה ומצוות, איפה נמצאים? בדשא, ברוך השם, איפה שאפשר להסתובב קצת, לנפוש בנאות דשא, להכין את עצמנו, לקראת ימי אלו לבאים עלינו לטובה. תקום מנחה, מנחה, נו, ואני רואה מנחה, מנחה, מה צריך לעשות? תול ידיים. שם, באזור הזה של שפר הירקון, אדון חולדאי לא חשב שצריך לשים ברזים לנטילת ידיים, לעיקון לקראת אלוקיך ישראל. אז ברז לא היה. נו, מה עושים? התכוונתי בראש השנה, אבל לא לשפך הירקון. התכוונתי שאם אני בבית כנסת, לא! קיבלת על עצמך, תחפש מים! לקחתי, אמרתי, אני ארד לירקון בעצמו, ייקח איתי כוס חד פעמי, ואני אטול ידיים מתוך הירקון. מותר ליטול. זה מים דלוחים, לא מים דלוחים. לכתחילה צריך ליטול ידיים לכתחילה, כמו לברכת המזון, כמו למויצי. טוב, אבל זה מה שיש. אני מוריד את הרגל שלי לכיוון הירקון, זה לרדת כמה מדרגות למטה, ואני יורד עם הכוס, מכניס את הכוס לתוך המים, ואני רואה יד צפה על המים. יד צפה על המים. אני מסתכל על היד, מהיד? בטח בובה. אחרי שנייה אני רואה ראש. ראש! מה עשיתי? קפצתי לתוך המים! עם כל הזה, המים הגיעו לי עד פה, 1.70 מטר, עד הגרון. תפסתי את היד ואני מרים, ילדה! בתוך המים, מלאה במים של ירקון, ואני עובד בהצלה, מתנדב בהצלה, נתתי לה לחיצה על הבטן, הלכו! הקיעה את הכל לחוצה, חזר לאוויר. והילדה חזרה לחיים. אחרי חצי שעה אני שומע את האמא צועקת, שיינדלה! היא מחפשת, אם היה לוקח עוד 5 שניות, היא כבר הייתה בתוך הים, והיינו עוד הרוג אחד, בקייטנות האלה של החופש. עם מים אחרונים הורגו את הנפש! מים ראשונים הצילו את הנפש, זה כנגדו. הבן אדם קיבל קבלה ליטול ידיים לפני התפילה, עקב תשמעון. מצוות שאדם דש בעקביו, מצווה אחת שאתה דש בעקביך, מצווה אחת, לקבל עצמך ליטול ידיים, ואז מה? כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו הציל עולם מלא. כל הזכויות של הילדה הזאת, שבעזרת השם תקים בית, ותתחתן, ויהיו לה 20 ילדים בעזרת השם, וכולם יהיו ראשי ישיבות, וגדולי תורה, ומקווה שהיא תתחתן עם כהן, וכולם יהיו כהנים, ויברכו את עמו ישראל באהבה, כל הזכויות לבן אדם הזה שהלך ליטול מים בירקון, הכל שלו. גומל איש חסד כמפעלו, נותן לרשע רק כרשעתו. כל המפעל! שיצא מהמעשה הזה, נזקף לזכותו. על מה?
עקב תשמעון, מצוות שאדם דש בעקבה, מה ביקשו ממך? קצת יטול ידיי? זה מה שביקשו ממך? תראה איזה זכות יש לנו. רבותיי, בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן, בפרשה שלנו, את הדברים שאנחנו צריכים להישמר בהם, לדעת עד כמה צריכים להיות במידה של צבי, ורץ למצוו קלו כבחמורו, לא להפסיד אפילו מצווה אחת, לא להפסיד אפילו זכות אחת, מה שיש לנו, אי אלמה כבעילול אדם, יחטוף ואכול, חטוף ואכול. רבותיי, שבוע קשה עבר על עם ישראל. עם ישראל איבד את חכם שלום כהן, זכר צדיק לברכה. איבדנו בזמן, בשנה הזאת, בזמן התקופה הקצרה הזאת, גם את מרן שר התורה רבי חיים קניאטקי, גם את הרב וייס, רעבד לדעה החרדית, עכשיו את רבי שלום, חכם שלום כהן. רבותיי, התורה, עולם נחסר תורה. עמוד התורה, עמודי תורה, שלחו לעולמם. הדברים האלה הם הפקר. רבותיי, עולם התורה קיבל מכה. כולנו יודעים כמה חכם שלום כהן הקפיד על כל דקה של תורה. מישהו אמר לי שפעם באו לשאול אותו על ביטול תורה בישיבה בגלל לוויה. הוא אמר, אני לא יודע לענות על זה. לבטל תורה בגלל לוויה, צריך לעשות לוויה בין התרים. לא להפסיד תורה. הוא כל כך הקפיד על זה, שהקדוש ברוך הוא סילק אותו מהעולם. מתי? ביום שני שעבר, קמים מהשיבה ביום ראשון בבוקר. שום ביטול תורה לא יהיה בגלל שהוא נפטר לבית עולמו. והלוויה שלו הייתה בבין הזמנים, ללמד אותנו כמה הוא הקפיד על ביטול תורה. חסרנו את זה, רבותיי. בואו ננצל את הזמן הזה. יש לנו עכשיו 40 יום, שהקדוש ברוך הוא כמו צבי וכמו אייל, הוא לא כועס, הוא מחכה לנו. דומה דודי, הדוד נותן מתנות. ננצל את החודש הזה, יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה, לטובה ולברכה. הקדוש ברוך הוא בעצה את השם, ייתן לכולם בריאות איתנה, ושידוכים טובים, ופרנסה טובה, בזמן של עלייה בתורה וביראת שמיים, וכל התלמידים יצליחו בלימודיהם, ונזכה לגאולו השלמו במהרו ביומנו, אמן ואמן. רבותיי, לקנות את הספרים, יש כאן בפינה. רבי חנן.